אני רוצה להתחיל בלחיים לחיים, שזכינו לערב הזה, ג' תמוז, 30 שנה לציון הפטירה של הרבי, ומבחינתי נפלה בחלקי הזכות, אז לחיים לחיים לכולם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ראשית אני רוצה להודות לרב עמר על זה שנתן לי את הזכות להנחות את הערב הזה ולשתף טיפה מהזווית האישית שלי של איך הדברים נראים מבחינת הקשר לרבי, הקשר לאור מנחם והקשר למשפחת עמר שעומדת מאחורי המפעל העצום הזה. כל הערב הזה הוא בעצם בסימן שליחות של הרבי. וזה המהות בעצם של מה שאנחנו צריכים להסתכל עליו. אני אנסה לשתף מהזווית האישית שלי בימים האחרונים, חשבתי המון איזה סיפור של הרבי, כי מי שמכיר את הסיפורים של הרבי יודע שיש מאות אם לא אלפים סיפורים, נקודות, מאמרים, שיחות, אין סוף, פשוט משהו שהוא עצום. יצא לי גם לפני שבועיים, ברוך השם, להיות ב-770, ואתה פשוט מרגיש שם את המקום שזה תכלית האמת, תכלית החוכמה, תכלית הפשטות, ואי אפשר שלא להתחבר. ובמסגרת אותה חשיבה של איזה סיפורים באמת מחברים אותי לרבי, הגעתי למסקנה שאני לא מצליח למצוא סיפור אחד. כי כל סיפור אחד בעצם הוא ייתן רק זווית והוא יחסיר את כל היתר. אז אני אנסה לקחת מספר משפטים של הרבי, להסביר איפה הם פוגשים אותי, איפה הם חיברו אותי, ועל ידי זה להסביר מה זה הרבי מבחינתי. כשמעמידים פנס בלילה, ברחוב מתקבצים סביבו אנשים. אז באמת יש עניין של להיות שליח, והערב הזה הוא בסימן שליחות. אבל הרבי תמיד הדגיש את האור, ותמיד הדגיש להיות מאיר. והעניין וההבדל בעצם בין להיות מאיר לבין להיות שליח, זה כשאתה שליח ואתה מנסה להשפיע, אז תמיד יש צד שני ואתה צריך להתחשב בו ולשאול שאלות, והאם הוא קיבל ולא קיבל. לעומת זאת, כשאתה מאיר, אתה לא תלוי בצד השני, אתה לא מותנה. כמו פנס רחוב, הוא שם בחורף, בקיץ, ביום, בלילה, הוא מנסה להאיר, וזה בעצם המהות של השליחות, לנסות להעיר. הנקודה השנייה זה טובה פעולה אחת מאלף הנחות. אני חושב שכולנו מבינים שאנחנו עוברים תקופה לא פשוטה, תקופה מאתגרת, ולא פעם ולא פעמיים אנחנו מוצאים את עצמנו נאנחים, וזה הנקודה וזה הזמן שצריכים לשאול את עצמנו מה אנחנו יכולים לעשות, מה אנחנו יכולים לעשות למען האחר. זה המשך של המהות של השליחות. משפט נוסף, זה אסור לדבר לשון הרע על אף יהודי, כולל גם את עצמך. ואני חושב שהחלק השני הוא דווקא החלק המהותי. הרבה פעמים אנחנו יכולים למצוא את עצמנו, אומרים משהו שאני לא טוב בזה, אני לא טוב בכזה דבר, ואסור לנו לדבר לשון הרע, גם על עצמנו, תמיד לקף זכות, תמיד לחיוב. נקודה נוספת שהיא מתקשרת באמת לאותו עניין שאנחנו עוברים תקופה מאתגרת, אז דורנו הדור השביעי, דור אחרון לגלות ודור ראשון לגאולה. אסור לנו לשכוח את זה. אנחנו הדור שאמורים להיות בגאולה, אנחנו הדור שנראה את הגאולה, ותמיד צריך להסתכל קדימה על הגאולה ולא אחורה על הגלות. משפט נוסף שהוא אמר באיזושהי שיחה עם ילד בן 13, ואני חושב שזה אחד הדברים שהכי מייחדים את הרבי. בסוף יש המון רבנים, ולכל אחד מהם יש נקודה שמאוד בולטת אצלו. יש רב שהוא פוסק, ויש רב שהוא מקובל, ויש רב שהוא עוסק בנושא כזה ובנושא אחר, ואני חושב שמה שייחד את הרבי, זה שהוא נגע בכל התורה, והוא נגע בכל העם. הוא יכל לדבר עם ילד בן 13, כמו שהוא מדבר, כמו עם אותה יכולת שבעצם יש לו לדבר עם הרב הראשי לישראל, או עם נשיא המדינה. המשפט שהוא אמר לאותו ילד, הוא אמר לו, כשהם דיברו על בייסבול, בסופו של דבר הרבי סיכם ואמר לו, תהיה אוהד, אל תהיה אוהד, תהיה שחקן. אני מוסיף, אל תהיה גם עיתונאי, כי הרבה פעמים אנחנו יושבים מהצד,
ומסקרים ונותנים ציונים. איפה שאנחנו רואים משהו שאנחנו חושבים שלא עובד כמו שצריך, צריכים להיכנס אליו, צריכים להיות שותפים, צריכים להיות שחקנים. כשמישהי פנתה לרבי, שהוא בן 91, ועומד כל היום, ומקבל אנשים, ומברך אותם, ומחלק להם דולרים, כמו שיש מאות או אלפי סרטונים ביוטיוב, היא אמרה לו, תגיד, איך אתה לא מתעייף? איך זה יכול להיות שאתה לא מתעייף? והרבי, בדרך שלו, בפשטות שלו, ענה, כשסופרים יהלומים, לא מתעייפים. אני חושב שהנקודה הזאת היא מדגישה על את ההסתכלות שלנו במה אנחנו עושים. כשאנחנו מבינים שמה שאנחנו עושים הוא דבר חשוב, אנחנו לא מתעייפים. משפט נוסף זה העבר בהשגחה פרטית, העתיד בבחירה חופשית. הרבה פעמים כשאנחנו מסתכלים על העבר, אנחנו יכולים לחשוב שאנחנו לא ראויים להתקרב, לא ראויים לחזור בתשובה, שופטים את עצמנו לחומרה בהמשך למה שאמרתי קודם. וצריך להבין שכל מה שקרה זה רצון השם, כל מה שקרה זה השגחה פרטית, אבל מנגד, כל מה שהולך לקרות זה בחירה חופשית, ויש לנו את הבחירה החופשית הזאת, רגע, רגע. משפט נוסף זה חושך לא מגרשים עם מקל, חושך מגרשים עם אור. הרבה פעמים כשאנחנו רואים דברים שהם, נקרא להם חשוכים, אנחנו מתנגדים אליהם וקוראים להם בבוז או משהו כזה. והחוכמה היא לבוא ולנסות למצוא את האור, לבוא ולתת את הדבר החיובי. אחד המשפטים שמבחינתי אני חושב שהוא הכי משמעותיים, זה אתה לא יכול להוסיף עוד דקות לחיים, אבל אתה יכול להוסיף חיים לדקות. אין לנו שום שליטה על מתי כל אחד מאיתנו עוזב את העולם הזה. אבל יש לנו שליטה מלאה איך ייראה היום-יום, השעה-שעה שלנו, ובסופו של דבר הרבי מלמד אותנו להכניס חיות אמיתית בכל רגע. המשפט שמבחינתי, ועם זה אני אסכם, הכי חיבר אותי לחבד, זה למה לך לעשות זאת מהירה אם אתה יכול לעשות זאת מאהבה. בסופו של דבר הרבי תמיד תמיד יאיר את הכל בצורה החיובית, וזה מבחינתי הדבר שהכי מחבר אותי. אז באמת אני רוצה להודות לכל מי שטרח והגיע לפה, זה לא ברור מאליו. אני רוצה להודות לרב עמר על המפעל העצום הזה, לרבנית עמר, משפחת עמר, שבסופו של דבר 24/7 עומדים וזמינים עבורנו. כמו שהזכרתי מקודם, התקופה הזאת היא תקופה מאתגרת, היא לא פשוטה, אנחנו לא יכולים להתעלם ממה שעובר בעם שלנו, ואני רוצה להזמין את אבי חסידים לקרוא פרק תהילים קוף חף לעילוי נשמת נאור ניסים בנו שנרצח בשביעי לאוקטובר. אני רוצה להזמין גם את שמעון אלקבץ לקרוא פרק תהילים קוף חף ג' לעילוי נשמת ביתו סיוון שגם כן נרצחה בשביעי לאוקטובר. לפני שנגיד פרק תהילים יהיו נשמת הילדים, קודם כל אנחנו צריכים להודות לרב עמר ולאשתו היקרה, לבן שלו, למשפחה, שעושים המון למען תושבי אשדוד, במיוחד ברובעים שהוא נמצא ברובע ט"ז, י"ז, 24 שעות, הולך לבית בית, וכל מי שצריך עזרה, הרב עמר נמצא שם. מי ייתן שהקדוש ברוך הוא יוסיף לכם המון עוד כוחות ושמחה ונחת שתעזרו ככה לכל המשפחות. עם ישראל רוצה שבאמת נתאחד אחד עם השני, וככה אנחנו נמשיך לעמוד על הרגליים ביחד, שבעזרת השם, בזכות היום הקדוש הזה, הרבי נמצא איתנו כאן, שכל החטופים בעזרת השם יחזרו לביתם בריאים ושלמים, ההורים שלהם צריכים אותם, כל מדינת ישראל צריכים אותם. אנחנו קיבלנו את הבשורה שלנו, קשה לנו לעמוד על הרגליים, אבל בזכותכם, בזכות הקהל הקדוש הזה, בזכות עם ישראל, בזכות הרב עמר והמשפחות היקרות האלה, זה נותן לנו טיפה כוחות לעמוד על הרגליים, וזה מחזק אותנו. מי ייתן ושלא נשמע יותר בעם ישראל אף צרה כזאת בעזרת השם.
שיר המעלות אל אדוני, בצרתי לי קראתי ויענני. אדוני הצילה נפשי משפת שקר מלשון רמיה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמיה? חיצה גיבור שילונים עם גחלר את עמים. היה לי קיצרתי משך שכבתי כי הולך הכדר. רבת שכנה לך נפשי עם שונא שלום. אני שלום וכי ידבר הם על המלחמה. בשבת של השבעה באוקטובר, שמחת תורה, שמיני עצרת, פרצו לקיבוץ כפר עזה יותר מ-500 מחבלים, והם למעשה כבשו את הקיבוץ עד ליום רביעי בבוקר, ורק אז הודיע דובר צה"ל שהקיבוץ חזר לשליטה של ידיים ישראליות. נאור וסיוון היו בדור צעיר, הם התחבאו מתחת למיטה שלהם בממד, אבל המחבלים שלפו אותם משם וטבחו בהם, כמו שהם טבחו בעוד 62 מחברי הקיבוץ, וכמו מאות אחרים ביישובי העוטף, בסדרות, באופקים ובחניון רעים במסיבה. כולם נרצחו רק בגלל שהם היו יהודים, לא בגלל שום דבר אחר. נכון, הם רצחו גם בדואים ורצחו גם תאילנדים, אבל באמנה של החמאס לא כתוב שום דבר, לא על בדואים ולא על תאילנדים, אלא רק על יהודים. להשמיד אותנו, לגדוע אותנו, לטבוח בנו, מלחמת ג'יהאד, ולא משנה איפה נהיה. בכל מקום שבו נהיה, בגלל שאנחנו יהודים, הם שוחטים אותנו. לכן אנחנו צריכים להיות כל הזמן עם עיניים פקוחות. העיוורון הזה שהיינו בו, שלקינו בו, שהיה בו גם הסתר פנים באותה שבת, אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, לילדים שלנו, לנכדים שלנו, לצאצאים שלנו, שהם יהיו חייבים להיות עם עיניים פקוחות, ושנחזיר לעצמנו את הדברים הבסיסיים בהלכה היהודית, של הטלת הספק ושאלת השאלות, והאיפך מסתברא, ולא לפחד מביקורת, ולא להתרגש מזה שמישהו אומר עליך משהו, אלא כל הזמן להיות בערנות. רק ככה נוכל לקדש את זכר הילדים שלנו שנשלפו מתחת למיטה שלהם בבית שלהם בשבת של שמחת תורה, והם נרצחו על קידוש השם. תהילים פרק קכ"ב ג', שיר המעלות אליך נשאתי את עיניי היושבי בשמיים, הנה כעיני עבדים אל יד אדוניהם, כעיני שפחה אל יד גבירתה, כן עינינו אל אדוני אלוהינו, עד שיחוננו. חוננו אדוני חוננו, כי רב סבענו בוז, רבת סבעלה נפשנו, הלעג השעננים, הבוז לגעיונים. אני רוצה להודות לאבי ושמעון, ובאמת לשלוח את התנחומים הכי כנים על מות ילדיהם. כרגע בעצם אני רוצה לנצל את המעמד הזה, על כל כיסא המתין לכם פתק שבו אפשר לסרוק ברקוד, ובצורה מאוד מאוד מיוחדת מה שאנחנו נעשה היום זה שכל אחד יסרוק את הברקוד, ייתן שמות לברכה מצד אחד, מצד שני יקבל החלטה טובה לטובת עם ישראל, לטובת חיילינו, לטובת שבויינו, וממש ברגע זה, בזמן שאתם שולחים את השמות ואת ההחלטות הטובות שלכם, אז בנם של משפחת עמר, יוסף יצחק, נמצא בציון, ויקריא את השמות ממש בזמן זה. אז אני מזמין אתכם ממש כרגע לסרוק את הברקודים על מנת
לתת החלטה טובה ולתת שמות לברכה. אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצר בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין בים בשער. אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצר בצרה ובשביה, עומדים בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם, ירחם הלב, ויוציא מצרה שיעבוד לי גאולה, שטח בגלה ובזמן קריב. המקום ירחם, ירחם הלב, ויוציא מצרה לרווחה, ומאפל הלאורה, ומשיעבוד I've come tonight to our great master and teacher, the rabbi. His blessings are very important to me. I do hope they will strengthen me. הייתה לנו חליפת מכתבים רצינית שבו הוא דרש מאיתנו, דרש ממני שלא אפחד מהגויים. Eshkol gave me two missions to do. One was to call on the former president Harry Truman, and also to call upon the Lubavitcher. The rabbi started to deal with the question, Am Levadad Ishkon, what has kept the people of Israel always? רבי אומר שצריך להפסיק להתנפל בעניין הגבולות. הוא אומר, מה שצריך לקבוע בעצם זה פתחון העם היהודי. זה מה שצריך לקבוע. ואם פתחון העם היהודי In 1984, when I was appointed Israel's ambassador to the United Nations, I visited the great rabbi of Lubavitch. He said to me, you'll be serving in a house of many lives. And then he said, remember that even in the darkest place, the light of a single candle can be seen far and wide. כל כך הרבה אנשים מנסים להתחקות אחר דמותו הפלאית של הרבי מלובביץ', המנהיג היהודי המשפיע ביותר בדור האחרון, שהשפעתו חרגה הרבה מעבר לגבולות חצר חב"ד, ומוסיפה לתת השראה להמונים גם 30 שנה אחרי הסתלקותו. יש גאוני תורה בפשט, יש מקובלים גדולים, יש גאונים בזוהר, ויש גאונים בספרי קבלה. יש גאונים או בפשט או בדרש או ברמש או בסוד. רב, גאון, צדיק, חסיד, מקובל, שבקי בכל מכמני התורה, כמו האדמור שליטה, אני לא ראיתי לא בדור הזה ולא שמעתי על דור קודם. תלמידי חכמים הוגים בספריו המעמיקים, המונים נהנים מברכותיו, אבל הבשורה הגדולה של הרבי היא האמונה. In the nebesten gleitlen bis in a neifen von trost am vertrüßigen em und mit trüitem on all die unionen was im rot basir sei ruchnim sei gashm
הרבי מלמד אותנו להאמין, להאמין בעצמנו, להאמין באלוקים, להאמין באמת. על משה רבינו נאמר בתורה, ומשה היה רואה. התורה לא סתם מספרת לנו מה היה תחום העיסוק שלו. בזוהר הקדוש כתוב שמשה היה רואה האמונה, הוא מכונה רעיה מהמנה. רואה טוב, לא רק מנגן יפה על חליל, הוא גם מרגיש כל כבשה בעדר ויודע מה היא בדיוק צריכה לאכול. הרבי הוא כמו משה רבינו, הוא מאכיל אותנו אמונה. סיפורי הנפלאות שחולל הרבי משכו אליו יהודים מכל העולם שפנו אליו ברגעים של משבר לבקש ברכה. לא פעם, לפני שרואה האמונה נתן ברכה, הוא נתן אמונה. כשאבא קיבל התקפת לב, הוא במצב אנוש. כשהכנסתי מכתב לרבי, כבר אינני יודע מה לחשוב. אז הרבי לקח את המצב הזה, עשה קו מתחת למילים האלה, והוא כותב, ולפלא, ולפלא, שלושה סימוני קריאה, שהרי ידוע בחיגון דה, ציווי נשיאנו רבותינו, טרח גוד וזן גוד, ואחכה לבשורות טובות. שאס זל ביטוכן איז ווי זיי דאַרף צו זיין ביז אין אַ נייף מאל האשליך אַ שעם יהוה איבער הויע חאלק לך שטעל דער רייבשטער איך צו די קיילים אין וועלכע זאל זיין אַ חאל זיין אַ רוב קומען די ברוכע בגול ביטייב האניר ווען ניגל אין מיר שרימיר מיט דער טעלעפון שאלת את המש שם אבא יצא מכלל סכנה עברתי את הכביש והלכתי במינקה שם, ואמרתי, שהרבי יוצא ממינקה, נו, יראות את שטויב שומיר. אמרתי לו, כן, יצא מכלל סכנה. מתי? אמרתי לו, ביום חמישי בערב. אז הוא שואל אותי, מתי אתה התחלת לחשוב טוב? כוכבו של הרבי דרך בעולם ברגע הכי שבור שהיה כאן. עם ישראל איבד 6 מיליון מבניו, ורבים איבדו גם את האמונה. My father was very good friends with Menachem Begin. He asked Menachem Begin, who do you think is the greatest leader of the Jewish people? And Menachem Begin said straight away, the Lubavitcher Rebbe, because he believes that the Rebbe has lifted up the whole generation after the Holocaust. He helped the Jewish people believe in themselves again. Jeder und jeder darf wissen, der Meister ist der Sein Arbeit. Er bringt Mashiach Tzidkenu zusammen mit der Geula Amitis והשלמה. הרבי פורץ עם בשורת הגאולה. אנחנו דור אחרון לגלות ודור ראשון לגאולה. אחד הרגעים הכי דרמטיים שהיו בדור שלנו היה מלחמת ששת הימים. מדינת ישראל הייתה צעירה ב-19, ומדינות ערב היו נחושים למחוק אותה. תרחישי שואה נידונו בתקשורת, וההנהגה הייתה מבולבלת. ובתוך כל הבלבול הזה נשמע מברוקלין קול צלול ומעודד. בעיתונות מתפרסמים דבריו של הרבי בתהלוכת לג בעומר בניו יורק. Was eure Brüder und Schwestern, was geschehen ist in Eretz Akedesh, in Eretz Israel, stehen nicht in Asamin Lage, wo der Oberste beschütze und schickze seine Brüche und Azloche und Yeshua. מלחמת ששת הימים הסתיימה כפי שצפה הרבי, בניסים גדולים ובניצחון מוחלט. אבל השקט לא נשאר לאורך זמן. בעיצומו של יום הכיפורים 1973, כשהמוני בית ישראל נמצאים בבתי הכנסת, הפתיעו צבאות ערב ופתחו שוב במלחמה. דובר צהל מביע כי החל משעה 2 אחרי הצהריים היום, תוקפים הכוחות המצריים והסוריים בסיני וברמת הגולן, באוויר וביבשה. Israeli forces are outnumbered by 12-1. ובעוד כולם שרויים בפאניקה, רואה האמונה מדבר בשפה שלו. הוא מפיץ אמונה וביטחון. אבי סבודן wanted to proclaim public fast, but the Rebbe demanded שמחה. ויהיה פיצח למטו, זאת הזה ידרי בשתר טוטוס בדוג מביעצל. וזה בבייס פונים של חדבו, זאת הזה בבייס ממן חדבו מלמיילו. ידר פשטנדה. הדוס וסמיקון הרישהלף ביום עם אלו
komme das Luftern und in Aleifung von Simcha, was Simcha Peretz gebe. In the north, the Israeli forces move in to counterattack. The Syrian forces are driven out. The Israeli forces continue to break into the area of Syria and create the new Israeli advance on the road to Damascus. In the south, the Israeli forces penetrate across the canal into Egypt. The army now stands 50 miles from Cairo. 30 שנה אחרי הסתלקותו של הרבי, עם ישראל בעיצומה של מלחמת קיום. את הרבי איננו שומעים, אבל קולו ממשיך להדהד. Message you have for the world about Mashiach. He was printed in all the press of all the countries. The Mashiach is ready to come now. It is only from our part to do something additional in the realm of goodness and kindness. So, and look for more, the Mashiach will come immediately. אולי אפשר לסכם את המסר של הרבי לימינו בשלוש מילים. אמונה, ביטחון, גאולה. אחרי הסרטון המדהים הזה, המרגש, רואים שבעצם הרבי השאיר הנחיות מאוד מאוד מדויקות, 30 שנה קדימה וכנראה גם עוד הרבה יותר מכך. אני רוצה להזמין את מי שהרועה שלנו, פה ראינו את רועה האמונה, אני רוצה להזמין את מי שהוא הרועה שלנו, את מי שבעצם עומד מאחורי הערב הזה, מאחורי אור מנחם, המרכז המיוחד שלנו, שאני חושב שאי אפשר למצוא לו שם יותר מדויק מאשר אור מנחם, ומי שבעצם הוא השליח של הרבי כבר מעל 25 שנים. אני רוצה להזמין את הרב מנחם מנדל עמר. ערב טוב לכולם. הערב הזה צריך להגיד לחיים, ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה בדברו. לחיים רבי, לחיים אחיי ורעיי ואחיותיי, עם ישראל חי, עם ישראל חי. שלושים שנה שלא ראיתי את האבא הגדול של עם ישראל הרבי. זכיתי להיות עם הרבי 20 שנה. אבל אני מרגיש הערב שבמהלך ה-30 שנים האחרונות הרבי נמצא איתנו כאן ועכשיו עוד יותר מתמיד. לא רק בגלל שהכל צומח בתוך הלב של העם היהודי, האמונה, החיפוש, השאלות, אבל אין תשובות שמעצימות אותנו לשנות, להשפיע, להאיר ולהטיב. הערב הזה, שנת ה-30, מזכיר לנו מה שכתוב בספר יחזקאל. ויהי ב-30 שנה, נפתחו השמיים ונראו מראות אלוקים. הערב הזה ג' תמוז בעולם, יש כוח אדיר וחזק שהרבי כראש בני ישראל, משה רבנו שבדורנו, משפיע לעברנו, והוא נהיה, כמו שהוא אמר, עוד יותר אקטיב ועוד יותר פעיל. השבוע אנחנו קוראים פרשת חוקת, פרשת הטהרה, זאת חוקת התורה. איזה דבר מדהים שדווקא השבוע קוראים פרשת חוקת. איך התחילה פרשת חוקת?
אלוקים אומר למשה, זה מה שיקרה כשבן אדם נטמע ונגע בדבר תמה וצריך לטהר את עצמו. ומשה מקשיב, ואז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא מספר למשה, מה יקרה אם האדם נגע במת, תומת מת. ומשה מקשיב, ואז משה רואה שהקדוש ברוך הוא ממשיך ללמד אותו את ההלכות והדינים, אבל נתקרקמו פניו של משה רבנו. משה מתבייש. על מה הוא מתבייש? הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מדבר איתי על כל מיני הלכות, מה תהיה תארתו של זה? מה תהיה תארתו של אדם שנגע באמת? יש לו תקנה? אין לו תקנה? הקדוש ברוך הוא שומע את השאלה של משה, ואז ממשיך המדרש, אומר לו השם, חייך שאני מודיע לך תארתו. אני מבטיח לך שאני אודיע לך גם את התארה של האדם הטהור שנגע בתמי מת. ומהי ההלכה? זאת חוקת התורה. ויקחו אליך פרה אדומה. אתם יודעים שבזכות משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויקחו אליך פרה אדומה. בזכותך משה, גם האדם שהכי תמה, שנגעה בתומה הכי חמורה, גם לו יש פתרון. כי משה לא עזב צון מרעיתו. משה רבנו לא מוותר על אף יהודי ויהודייה. גם מי שירד הכי למטה, הרבי בדור שלנו הרים אותו הכי הכי למעלה. בבית של הרבי היה יהודי שקראו לו נחום. הנחום הזה היה אחראי המקולת שכל שבוע היה מביא פירות וירקות לבית של הרבי, ומי היה מקבל אותו? הרבנית חנה, אמו של הרבי עליה שלום. היה ילד אחד של אותו נחום, בן 10, שמתלווה לאבא לעזור לו. ויום אחד בתוך הבית הוא פוגש את הרבנית חנה. והרבנית תמיד הייתה נותנת לו כוס חלב, ושואלת בשלומו לנער הזה שעוזר ומסייע לאבא. והיא אומרת לו, אולי יש לך שאלה לשאול אותי? אומר הילד, יש לי שאלה רבנית. את יכולה להגיד לי איזה תפילה הכי אהובה על הרבי מלובביץ'? איזה תפילה הכי חביבה? הרבנית בצניעותה ובענוותנותה אומרת לילד, תקשיב, כשבני יחזור הביתה, אני אשאל אותו. ופעם הבאה כשאתה מגיע, אני אגיד לך. אחרי שבוע נחום חוזר עם אבא שלו. ואז הרבנית אומרת לו, יש לי תשובה. אתה יודע איזה תפילה הכי חביבה על בעלי? מודה אני לפניך. התפילה הראשונה שיהודי אומר בבוקר כשפותח את עיניו. ואתה רוצה לדעת גם למה? לא רק בגלל שהיא ראשונה. כי מה זה מודה אני, מסביר הרבי מלובביץ'. מודה אני שיהודי או יהודיה אומרים בבוקר, זה התודה וההכרה שלמרות שיש עוד 9 מיליארד נבראים שקמים בבוקר, אלוקים פתח לי את העיניים כי הוא מאמין בשליחות שלי. אלוקים החליט שאני לא מיותר, אני עדיין מועיל להאיר את העולם, ולכן אלוקים פתח לי את העיניים ונתן לי הזדמנות להמשיך את התפקיד והשליחות שלי להטיב ולעשות. זאת המשמעות של המילים מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. ולכן מודה אני עושים אותו גם לפני שנוטלים ידיים. כי שום דבר לא יכול לפגוע במודה אני של יהודי. זו עצמותו, זו מהותו. כל אחד הוא שליח.
כל אחד ואחת מאיתנו כאן, יש בנו את הכוח. יש לנו את האמונה להמשיך להוביל, להנהיג את עם ישראל, למרות הכל, לחוף מבטחים. כי הרבי אמר פעם, מתי אתה מתחיל להאמין? כשאתה כבר לא מבין שום דבר. אז אני חושב שהיום הגענו לרגע הזה, כבר לא מבינים כלום. אבל אז האמונה חזקה. הרבי לא רק לימד אותנו מה התפילה הכי חשובה ביום. בין הדברים שהוא מלמד אותנו, זה גם איך להיות רגיש. אמרנו מקודם, רועה צאן. הוא לא מוותר על אף ילד וילדה בשום מקום בעולם. הייתה ילדה אחת שקראו לה שולמית, שולמית סקסון. הילדה הזאת מפיטסבורג, ב-1982, היא בוחרת לכתוב מכתב לרבי ומבקשת ברכה לבת מצווה שלה. אני זכיתי לקבל מהרבי ב-1987 מכתב ברכה לבר מצווה שלי. הילדה הזאת, לפני שהיא שולחת את הבקשה לבת מצווה, היא אומרת לעצמה, זה לא פייר רק לבקש, אני גם רוצה לברך. אז היא כתבה לרבי, אני מבקשת רבי מבורא עולם, שגם אם נגזר שלא יהיה לך ילדים, שאלוקים ייתן לך ילדים, הרבי בגיל 80. ומאיפה אני יודעת שאלוקים יכול לתת לך ילדים? כי גם אברהם אבינו היה בן 100 וגם זכה לילדים, אז אלוקים יכול לשכפל את האירוע. אבל הילדה החכמה הזאת שולמית לא רוצה בשום צורה שידעו שהיא כתבה מה שהיא כתבה, והיא מאוד חוששת שיגלו את המכתב ויעצרו אותו במזכירות, אז היא התייעצה עם אחיה שאמר לה, יש כתב שנקרא כתב צופן. איך כותבים אותו? במזוזה שלכם, תשימו לב, יש בקלף בקצה שלוש מילים שמתחילים בחף וו זין וו. זה בעצם המילים השם אלוקנו השם. אבל זה כתוב בצופן. מהו הצופן? במקום יוד כתוב עוד חף. במקום ה' כתוב וו, האות מקדימה. אז היא כתבה את כל המשפט בצופן, אבל היא טעתה בצופן, היא כתבה עם אות אחורה. במקום לכתוב ברכה ולכתוב עם ג' הבית, היא כתבה את הבית עם א', היא הלכה אחורה. הרבי מקבל את המכתב. הרבי קרא. ואז הרבי ענה לה בצופן. אבל באותה צורה של צופן כמו שהיא טעתה. כתב לה שלוש מילים תודה על הברכה, מחק עם שני קווים, וכתב את הצופן התקין עם אות קדימה, תודה על הברכה. כדי שהיא תבין שהוא הבין, וכדי שהיא תבין שהוא גם משדר לה בצופן שאף אחד לא יבין וידע מה שהיא שאלה. והרבי הוסיף על המכתב, להראני, להראות לי בבקשה מזכיר לפני שאתה שולח את המכתב, שאני אראה שהכנסת את זה בתוך המכתב, בכתב למטה, שאף אחד לא ישים לב. רגישות עצומה של ראש בני ישראל, משה רבנו שבדור. אבל זה לא נגמר כאן. הרבי שלנו, שחושב ודואג על כל אחד, עד היום, כי הוא פועל ישועות בקרב הארץ, בפחת הערב הזה, ב-24 שעות, הוא מרים את כל הדור. הוא מביא כוח כנשמה כללית לכל נשמות עם ישראל בעת הזאת. הרבי לימד אותנו שהנשמה שלנו היא בלתי מוגבלת. לפעמים קשה לנו בחיים, מכל מיני סיבות. הרבי הרדיר בנו והרדיר בי את האמונה שיש בנו כוח האינסוף. אנחנו לא מתעייפים, אין לנו זמן להיפגע, אין לנו כוח להיפגע. כי אנחנו בכל רגע נתון מאמינים בשליחות ובכוח שהוא משפיע ונותן לכל מי שרק ניגש ועושה כלי
לקבל את הברכות. יהודי אחד כתב לרבי, תאמינו, מניו ג'רזי, ב-1962. רבי יקר, יש לי שני תוקים בבית, והתוקים האלה נמצאים בכלוב, ומתברר לי שהכלוב לא כל כך מתאים להם. אני מחפש להם בית טוב יותר. מה לרבי יש להציע לי? עכשיו תבינו, הרבי שלנו בעשרות אלפי מכתבים שכתב לעם ישראל, הוא לא מוותר על אף אחד. בכל מכתב יש ברכה ויש משימה. לפעמים שליחות ולפעמים כמה משימות. מה הרבי עונה ליהודי החמוד הזה שכותב על תוקים? אז הרבי אומר לו, אני מאמין שאם תתייעץ עם העירייה, הם ימליצו לך גני חיות, ששם התוקים יוכלו לחיות מרווחים יותר. יהיה להם מקום הרבה יותר נוח בשבילם, ותוכל להוציא אותם מהבית. אבל מכיוון שהזכרת לי תוקים, אז נזכרתי שגם לנו יש משהו שדומה לתוקי, קוראים לו הנשמה. הנשמה נמצאת בכלוב שהוא הגוף. הגוף שלנו לפעמים מסתיר על האמת שבנפש, שבנשמה. הנשמה רוצה לפרוח, לצמוח, להעיר, להטיב, אבל הגוף שלנו לפעמים אנוכי, מעלים ומסתיר על הטוב והאור שבתוכנו. אז תזכור תמיד שהתוקים רוצים גם כן להיות משוחררים, והנשמה שלנו מתפללת כל יום להשתחרר מהמצור, מהמועקה, מהעצב, אותיות צבוע, ולהיות בשמחה, להיות שמח, אותיות חימוש, לקבל את הנשק בשביל לנצח. זה מה שהרבי מלמד יהודי שדואג לתוקים. אבל כשהחסיד רב מנדל פוטרפז, שזכיתי להכיר, שאתמול היה יום המחר, מחרתיים יום ההזכרה שלו, איש חסיד שעזב את רוסיה ומסר נפשו כחסיד של הרבי בשביל מאות ילדים בברית המועצות, כששבת אחד הוא היה בבית הרפואה, בהדסה, והוא פגש יהודי חולה וראה אותו מדוכא, כי היהודי הזה אומר לו, אתה יודע מה, אני עכשיו בבית חולים, קירות, קודרות, אפורות, אני רגיל לומר לכו נרננה בליל שבת, קבלת שבת, עם הרבה ציבור, עם הרבה אש, הרבה שמחה, תראה איפה אני עומד עכשיו, כולי מדוכא. אומר לו רב מנדל פוטרפז, תזכור מה שלמדנו. הוא מוריד את הקסקט והמעיל, אומר לו, בסיביר, גם את הטלית לא היה לי, גם את החליפה לא הייתה לי, והייתי מרים את הידיים כלפי שמיים בלי כלום, והייתי נזכר שאלוקים נמצא בכל מקום, אז אלוקים נמצא גם כאן ועכשיו, בדיוק כמו בבית הכנסת. וככה הרים לו את השמחה להאמין שבסופו של דבר לשמוח זה תלוי בך. וכאן אני רוצה לסיים. כשמשה רבנו מדבר השבוע לקורח, יום שישי בבוקר אני יושב במשרד, ואני מסתכל על התמונות, הרגעים שהיה לי עם הרבי, הכוחות שנתן לנו להעביר לכם. אני רואה את הרבי מוזג לי יין, הרבי נותן לי דולר, נותן לי לקח, עוגה, וכל פעם הרבי עומד, 8 שעות, 9 שעות, בין 90 ו-92, ואני שואל את עצמי, רבי, היום, למה אתה עומד? למה אתה לא יושב? אומר משה רבנו לקורח, כשקורח מגיע ואומר למשה, מדוע תתנסו על קהל השם? קורח מקנה בכהונה של משה, הוא לא מסתפק בתפקיד שלו שהוא לוי. מה אומר לו משה? משה רבנו אומר, תזכור שהקדוש ברוך הוא ברא אותך לעבוד עבודת משכן ולעמוד לפני העדה לשרתם. כשאתה משרת ויש לך זכות לקבל תפקיד, תעמוד. למה תעמוד? תרגיש את ההזדמנות והאחריות מול התפקיד, כי אם יש לך תפקיד, וזה מה שהרבי לימד אותנו, יש לך סיבה לחיות, כי אלוקים מאמין בך, והוא באמת רואה בכל רגע איך שאתה מועיל
ואתה שותף לו לקיום העולם, אלוקים דואג לך ומברך אותך. ולכן קורח, אל תקנה בתפקיד של השני, תצליח בתפקיד שלך, תמצא אותו, כי הם היכולות שלך, התפורות לתפקיד שאלוקים נתן לך, ותרגיש לא שכרה וכבוד בתפקיד, אלא עבדות ושירות, כי להיות בשירות זה זכות. זה מה שהרבי אומר לנו כאן הערב ג' תמוז, כולנו בשליחות, כולנו באחריות על עם ישראל, כולנו יש לנו את ההזדמנות לתת, לעזור, לסייע, לחבר, להרים, ונזכור שבזכות ההחלטה הטובה שלנו הערב, ובהמשך ההתוועדות שיהיה כאן בעולם השני, נדבר על כך באריכות, נזכה לעשות כלי, לקבל את כל הברכות שהרבי כותב, שממשיך לתת גם היום, ונזכה בקרוב לראות את הניצחון של עם ישראל, הניצחון של החיילים שלנו, את החזרה של החטופים, והרפואה שלמה לכל הפצועים, בזכותכם, בזכותנו, בזכות המעשים הטובים שלנו, בזכות התפילות שלנו, שאנחנו מודים לשם שהיום אנחנו חיים כאן, בדור הזה, כי אנחנו בשליחות, יחד עם הרבי, להביא את הגאולה עם הרבי בראשנו. אמן ואמן. תודה ענקית לרב עמר, שהאמת שלפני שהכרתי את הרב עמר, חשבתי שאני יודע מה זה חב"ד, חשבתי שאני יודע מה זה רבי, חשבתי שאני יודע מה זה חסידות, אבל רק בזכותך באמת למדתי מה זה חסידות, מה זה חב"ד ומה זה הרבי. זה מצד אחד לקבל המון, אבל מהצד השני גם צריך לתת. ואי אפשר להיות רק בצד אחד, צריך להיות שותף אמיתי, ואני קורא לכם להיות שותפים אמיתיים. אני רוצה לעבור לחלק כנראה המרכזי של הערב, להזמין
מצד אחד את סיוון רהב מאיר, מהצד השני את ידידיה מאיר, הזוג המלכותי של התקשורת החסידית, הדתית. אז כפיים. זה ערב שמרובה בחלקים מרכזיים. ממש כל חלק וחלק שראינו, לפחות מאז שאנחנו פה, די מההתחלה, מהדברים שאמר אבא של סיוון, דרך הפרק תהילים, הסרטים, הדרשה של של הרב, של השליח, ובכלל הקהל שכל כך... המפגש עם האנשים, כן. זה כיף. יש פה עוד כמה שלא הספקנו לעשות סלפי, אז מיד אחרי. יש פה עוד כמה ש... אבל באמת, ממש זכות, זכות גדולה גם. זה יום כל כך מיוחד להיות כאן, להיות במקום המשמעותי הזה, יחד איתכם, לדבר על המהות של היממה הזו, זה באמת זכות גדולה. והאמת שאנחנו כבר הופענו כמה פעמים מול קהל. זה לא שיש לנו פחד קהל. תדברי בשם עצמך. אוקיי. יש לי פחד קהל. אבל... הכנו משהו מיוחד לערב הזה, באמת ישבנו וחשבנו, זה לא עוד הרצאה, אף הרצאה היא לא רגילה, אני תמיד תמיד צריך להכין ולחשוב, אבל באמת הכנו לערב הזה איזושהי מתנה שהיינו רוצים לתת ביחד, מתנות שאנחנו קיבלנו מהרבי מלובביץ', מחבד, מתפיסת העולם של החסידות, ואיך אמר כל כך יפה יניב המנחה, את מכירים אותו? הוא משלכם? משהו, יניב ממש מקסים, איך שדיברת, מקסים, מקסים, יניב אבוחצירא, הוא אמר שהוא למד מהרב עמר ובכלל שזה חסידות וחבד, זה לקבל אבל זה גם לתת. אז אנחנו רוצים לתת בחזרה חמש מתנות, חמישה דברים מעשיים, תכלס, שאפשר לצאת איתם מכאן בערב הזה, עם הכותרת הזאת, כל אחד הוא שליח, ונתחיל בהתחלה, אבל ממש בהתחלה, ועוד יהיו פה ניגונים ודיבורים ושירים ואירועים, ויש עוד איזו התוועדות אחר כך, אבל אני רוצה להתחיל בהפתעה הגדולה, שלי, בתפיסת עולם של הרבי שהשפיע עליי, קשורה לתקשורת, קשורה לטכנולוגיה, קשורה ליחס לעידן המודרני. בסוף, כולנו הגענו מאיזשהו שטטל, או מאיזשהו מלח, נכון? מאיפה הגיעו ההורים של ההורים שלנו. והיהדות היא כאילו גלותית, היא משמה. אנחנו לא במרוקו, אנחנו לא בפולין, לא בהונגריה, לא בתימן, יאללה, תתקדם, תתקדם. הרבי מגיע לארצות הברית, ומנחיל לכולנו, זה מתחיל עוד מאה, רבי שלפניו, מנחיל לכולנו את התפיסה שאמריקה היא לא שונה. אתה לא מתבייש ביהדות שלך כי הגעת לאמריקה, להפך, אתה תלך עם הציציות בחוץ ועם הכיפה ועם הזקן, אתה יהודי גאה באמריקה, בלונדון, בתל אביב, באשדוד. יהדות היא חיה, היא של ההווה ושל העתיד, היא לא של העבר. ונדמה לי שזה אולי הדבר הכי חשוב בדור הזה שלנו, שמנסים להגיע, יהדות זה משהו של פעם, של ההיסטוריה הרחוקה. תתקדמו, תהיו ישראלים, אל תהיו פרימיטיבים. נראה לי שהמהפכה הגדולה של חב"ד קשורה בזה, וכעיתונאים זה אולי אפילו עוד יותר קשור לעבודה, לעשייה שלנו. ופה אני רוצה, ידידיה, שאתה תספר לנו, כל אחד אולי יגלה מאיפה הוא הגיע לחב"ד. לא בדיוק גדלנו בקהילת אור מנחם, לא ממש. טוב, אני, סיוון, חוזרת בתשובה, אני מה שנקרא תינוק ליטאי שנשבע. זאת אומרת, אני גדלתי בעולם הדתי והחרדי, וגדלתי בישיבות, ולא הכרתי את חב"ד. אמרתי, כן, אני סך הכל תנועה מאוד נחמדה של אנשים נחמדים שמחלקים סופגניות, הרבה פעמים גם נראים כמו סופגניות. סך הכל אני בעד, אבל אמרו לי, חכה חכה, יום יבוא ותבוא למקום מה שנקרא, אני אומר במרכאות, מה שאומרים שכוח אל, זאת אומרת, איזה חור, אני יודע, במזרח, בהודו, בתאילנד, ושם תראה כמה העשייה של חב"ד היא קריטית, כמה היא משמעותית, כמה אי אפשר בלעדיהם. ובאמת הגענו למקום שהוא קצת כזה. עברנו לגור ברמת השרון, ואז הכרנו את שליח חב"ד המקומי, את הרב בוטמן, באנו מירושלים, מנחלאות, שם גרנו אחרי החתונה. בירושלים יש כל כך הרבה בתי, יש יותר מדי, חסר מתפללים, זאת אומרת, יש בתי כנסת ומשלימים, ובשכונת הקורדים בנחלאות זה גם... הם התפצלו, אתם יודעים, לתתי, יש בתוך האורפלים, יש כל מיני תתי ז'אנרים שהכרתי של קורדים, ופתאום לבוא... הג'רמוקלים, לא? תמיד הוא היה צריך להשלים עניין לג'רמוקלים. כן. ואז הגענו לרמת השרון, ופתאום נחשפנו לשליח, לרב בוטמן, הרב יהודה בוטמן, ופתאום הבנו את ה... נכון, אני מדבר גם בשמך, את העשייה, ומה זה אומר להיות שליח במקום כזה. מצד אחד אתה רואה, וזה מאוד תפס אותי,
חבדניק הוא יהודי, חרדי, חסידי, לא מנסה, הוא לא מתייפייף, הוא לא מנסה לשנות היהדות, הוא מדבר אליך בגובה העיניים, אבל שומר מאוד על הזהות החסידית שלו. זאת אומרת, מצד אחד הוא חלק מהקהילה, הוא גם לא בא ונותן, עם כל הכבוד, למי שבא ונותן שיעור, גם זה דבר גדול, אבל הוא חי, הוא חלק מה, ממש חלק מהקהילה, הוא והילדים שלו, הוא ואשתו קודם כל, והילדים שלו שלמדתי שקוראים להם השלוחים. זאת אומרת, זה לא האבא של השלוחים או האמא, הם השלוחים מגיל אפס, הם מחונכים, הם חיים חיים של שליחות. אני זוכר שאחר כך במקום אחר, ראינו, בקהילה אחרת, ראינו ילד חבדניק, משחק כדורגל עם השכנים שלו, איך קוראים לזה בחבד, הלא דתיים לעת עתה. ואז אמרתי לך, מה את רואה פה? זה לא סתם ילד משחק כדורגל, זה ילד בשליחות. השליחות היא בכדורגל, השליחות היא בכדורסל, השליחות היא בסופגניה, ובאמת לראות את הרוח הגדולה הזאת, את האמת, ותוך כדי ככה תנועה, בהתחלה חשבתי טוב, הם נחמדים, הם לבביים, ועד שאתה לא מבין את המנוע, מאיפה זה מגיע, הרי בואו, אני למשל, עד היום מתקשה לבוא ליהודי, ולהציע לו להניח תפילין. אני רוצה שהוא יניח תפילין, אני שמח שהוא מניח תפילין, אבל אין לי את האומץ הזה. קודם כל אני מפחד להתאכזב, להגיד לא, זה לא נעים, אולי הוא לא יאהב אותי, אולי הוא יחשוב שאני נודניק, אולי הוא יחשוב שזה הדתה, אולי, אני לא יודע, זה לא בא לו טוב. כשזה בחוץ לארץ, אולי הוא לא יהודי. אתם יודעים, יש את השלוחים האלה שעומדים במנהטן, ורוב התשובות זה בכלל, אנחנו לא יהודים, מה אתה רוצה ממני? אבל אז הבנתי, ככה קצת זכיתי ללמוד, אולי נדבר על זה בהמשך, ללמוד את התניה, להבין את המנוע שמפעיל את החבדניקים, והבנתי שהכל מגיע בסופו של דבר, כל השליחות הזאת מגיעה מאהבת ישראל. אם אתה לא באמת אוהב מישהו ולא באמת אכפת לך ממנו, אז אתה באמת מרגיש אולי נודניק. כלומר, אם אני רוצה להגיע למצב כזה שאני אוכל להציע ליהודי להניח תפילין, אז אני צריך לעבוד על עצמי במה? לא באומץ, לא בביטחון עצמי, לא ב... אני צריך לחדד אצלי את הנקודה של אהבת ישראל, של קשר, של יהודי, שהוא כל יהודי וכל יהודיה הוא באמת אח שלי. עכשיו, שלא תבינו לא נכון, היום כשאומרים לי אחדות, אני חושב איפה הולכים לעקוץ אותי, כן? המילה אחדות לצערנו נעשתה למשהו של מניפולציה, מניפולציה פוליטית, אומרים לך אחדות ובעצם רוצים להדיר אותך, אבל זאת אחדות אמיתית וזאת אהבת ישראל אמיתית, עוד נדבר על זה בהמשך. אז טוב, בחלק הזה של חיי הייתי לצדך, ברוך השם, רמת השרון היינו נשואים, אבל אני הגעתי עוד קצת קודם, גדלתי ברמת השרון, גדלתי בהרצליה, רמת השרון, והפרופיל שלי, איך להגיד, אני אגיד את זה בסטריאוטיפים, הייתי מאוד מאוד אשכנזית, זה עדיין, שני הצדדים, מאוד אשכנזית, מאוד מאוד חילונית, מאוד מאוד שמאלנית, הייתי פעילה גם בנוער מרץ, גם בנוער שלום עכשיו, ידידיה היה במחוזות קצת אחרים באותן שנים, אני חושבת שהיינו באותן הפגנות, רק שהיו שוטרים באמצע, בהפגנות בעד אוסלו ונגד אוסלו, אז לא כך נפגשנו. לא, אותנו הורידו באוטובוס, נחפו את האוטובוס עוד לפני, לא זכינו, חבל, היינו מכירים קודם. עם השלט ג'נור מרץ, היית ניגש. אז הייתי ילדה מאוד שמאלנית, אשכנזית, חילונית מהרצליה, ככה כל הסטריאוטיפים, גם עם משקפיים, כל מה שאתם רוצים, ילדה מאוד חמודה, ולא הכרתי עד גיל 15, זה משפט מזעזע, אני חושבת שישראל היום לא ככה, היא במקום יותר טוב, עד גיל 15 לא הכרתי אף אדם דתי, באשדוד זה לא יכול לקרות, אבל לא הכרתי אף אדם שומר שבת, אף אדם שומר כשרות, הייתי מאוד מאוד בחממה שלי, מה שהכרתי, והשינוי מגיע, דווקא לא משליח, כאילו אני באה להגיד לכם, ושם מגיע מנחם מנדל, לא, ייקח עוד שנים עד שאני אגיע למנחם מנדל, אבל מה הכותרת שלנו הערב? כל אחד הוא שליח, ולכן מה קרה בגיל 15? אני הייתי עיתונאית צעירה, הרבה פה מכירים אותי, אני חושבת, מגיל מאוד צעיר, מישהי בכניסה פה אמרה לי, יוא, גדלתי עלייך, אמרתי, מה אני, שושנה דמרי, מה זה, כאילו, אבל התכוונה, גדלתי איתך, היא בגילי, אני מגיל מאוד צעיר על המסך, אז זה כבר נראה לכם שהרבה שנים, הייתי בכל תוכניות הילדים והנוער, ערוץ, כל הערוצים, וראיינתי, היו אז שתי תוכניות, התוכניות, זה היה דודו טופז ודן שילון, אני הייתי הילדה של התוכניות טלוויזיה של הפריים טיים, ונתנו לי פינות לראיין אנשים מפורסמים, ראיינתי בתור ילדה קטנה, את יצחק רבין, זיכרונו לברכה, את שמעון פרס, זיכרונו לברכה, את הפאוור ריינג'רס שהגיעו אז לארץ, שהם גם זיכרונם לברכה, והרבה, זה הייתה הילדות שלי, בזמן שהוא היה במקום בחוזות אחרים, זה הייתה הילדות שלי. ופה באמת הרגשתי גם מאוד מפורסמת, ומאוד מצליחה,
ואני הפתרון. כל מיני פרימיטיביים, דתיים, ימניים, חרדים, מתנחלים, הם הבעיה. אני הפתרון, המזרח התיכון החדש, אני הקדמה. הם באמת משהו שחור ופרימיטיבי. ומה שקרה בגיל 15, ופה אני חוזרת, כל אחד הוא שליח, בגיל 15 שלחו אותי לסקר אירוע של בני נוער בירושלים, משרד החינוך, איזה אירוע של אלפי בני נוער. הגעתי עם צלם ומקליט, כמו תמיד צוות צילום, לעשות כתבה לטלוויזיה. אני זוכרת, נכנסנו לאולם גדול מאוד, הצלם שלי, המקליט שלי פה, ממיני מיכאל, משמאלי גבריאל, ככה נכנסים, ואלפי בני נוער, ומישהו לוחש, מישהו אומר לנו, יש שם איזה שלוש בנות דתיות מבאר שבע. אני נדלקתי, אמרתי לצלם, בוא נרוץ, נעמדנו מול הבנות האלה, ואמרתי, אפשר לראיין אתכם? אתם שלוש בנות דתיות מבאר שבע? אמרו לי, כן. בוא נעשה ראיון. הם אמרו לי, כן, על מה? מה הנושא של הראיון? אמרתי, מה זאת אומרת? שלוש בנות דתיות התגלו במדינת ישראל. זה כאילו אבאמים נחתו פה, זה כאילו באמת הזיה, כל כך מוזר, כל כך... זה סקופה סקופים, טוב? ישבנו לראיון אחרי שתי דקות, הן אמרו לי, את לא בעניינים, את השאלות שלך, מה שנקרא, קלולס. את לא קאט. עשינו קאט. גם הצלם סימן לי שאני פשוט לא הכרתי, לא ידעתי. ילדה בת 15, פעם ראשונה פוגשת את היצורים האלה. עצרנו את הרעיון, ואז אמרתי, אבל מה כן? משהו פה, אני רואה משהו, אני לא רוצה שזה יברח, אני עיתונאית, זה נורא מעניין. ואז הם אמרו לי שתי מילים. ואני פה היום בזכות שתי המילים האלה, אני מי שאני. וכשאנחנו אומרים כל אחד הוא שליח, אז עומדות שם שלוש נערות מבאר שבע. אמרתי, לא חבדניקיות, ולא בכלל כאלה דוסיות, הם למדו במקיף עמית, ממלכתי דתי בבאר שבע, והם היו בנות 15. אבל הם ראו אותי, ואיך אמר ידידיה, אהבת ישראל, כשיש לך משהו טוב, ואתה רוצה שגם לשני יהיה טוב, אז זה הכי פשוט בעולם. הם פשוט אמרו לי שתי מילים, בואי לשבת. אז באתי, והנה אני מי שאני היום. זאת הזדמנות טובה בג' תמוז, דווקא להודות להם, יעל עמר, שירן קלימי, דפנה זריאן, בנות ה-15 מבאר שבע של אז, ואימא שלי אומרת, טוב, משפחה אשכנזית, לקחו אותך, אמר, זריאן, קלימי, אכלת אוכל ספרדי, טוב, זהו, כאילו, עבר צד. אבל באמת, נפלתי, לא נפלתי, נשבטתי בקסם של השבת, התאהבתי בה, ומשם לעוד מצוות. יש לכם שולחן שבת לכל אחד פה, לכל אחד פה, יש לכם צלחת, יש לכם כיסא, לא צריך ארגון, לא צריך בית חבד, לא צריך אור מנחם, צריך אור מנחם, רגע. אתה לא היית, אתה לא מבין איזה אימפריה יש להם. תיארים יד רגע, כל מי שכאן באולם כבר היה, תרימו רגע יד, הייתם באור מנחם בפנים? יש פה חברים, הרב שמוליק, הרב אמר, צריך פה עוד להשלים, זה פשוט, זה מדהים, המוזיאון של הילדים למטה, הפעילויות החינוכיות, והמרכז, והבית נזד, והאולם, זכיתי כבר יותר מפעם אחת, להיות במקום המדהים הזה, אז צריך גם ארגונים, אבל כל אחד הוא חתיכת, איך אמר יניב, אור ומנחם, כל אחד מאיתנו הוא ארגון קטן, יש לך שולחן שבת, תזמיני, זה יכולה להיות שכנה, חברה מעבודה, איזה בדודה, לכי תדעי, אולי עוד 20 שנה היא תשב בג' תמוז ותספר איך הזמנת אותה לשולחן שבת. כל אחד הוא שליח. אני קורא לזה לא להיות דוסים סוציומטים בימים אלה. לא להיות אגואיסטים. זאת אומרת, לא יודע, אני מנסה לחשוב על עצמי, על עצמנו, לעבור את מה שעם ישראל כולו עובר. קודם כל, כמובן מי המשפחות השקולות שיש לנו כאן נציגות, והמשפחות של החטופים, והדאגה לחיילים, והדאגה לפצועים, וכו' וכו', וגם כל אחד והדאגה שלו, לעבור את הימים האלה, אני רוצה להגיד בלי אמונה, אבל לא חושב שיש מישהו שעובר אותם בלי אמונה, זה אני לא חושב שיש אנשים כאלה, אבל כן, בלי מסורת, בלי שולחן שבת, בלי תפילה, בלי לדעת, בלי לתרגם את האמונה לדברים מעשיים, זה יכול להיות מאוד קשה, זאת אומרת, אני לא מקנה במי שצריך לעבור את זה בלי דברים מעשיים, ובאמת אני רואה שאנשים מחפשים לעשות מעשה. אגב, אני חושב שכמובן יש לזה הסברים שמימיים, אבל נגיד למה דווקא המצווה של הפרשת חלה כל כך פופולרית? כי זה משהו עם ללוש, זה מצווה שאתה ממשש אותה שאת, כן? זה תרפיה, תאמין לי, בימים אלה, זה תרפיה. זה משהו מעשי, זה לא אמורפי, זה לא... ויש עוד יעלו מצוות. טוב, נמשיכו שנגלה להם על המתנה שעשיתי לך ליום הולדת. ידידיהו שנרן, רדיו. זהו, ידידיה משדר כל בוקר ברדיו כל חי. טוב, שנינו, טלוויזיה, רדיו, עיתון, רשת... רגע, בואי נעשה פרומו מסודר. כל בוקר משבע עד שמונה... פרומו לתשע בערב לא צריך לעשות פה, אני מקווה. זה בסדר או שאתם... מה, בעל של טוב? יש איזה ערוץ בשם 14, אתם יודעים. שאני אגיד ערוץ 12 ונשווה מחיות כפיים, או שנעצור כאן. אבל לא, אין בינינו, זה לא אישי.
זה הרבה יותר מישי, זה סיפור גדול, זה באמת אירוע גדול, אבל לא לשמוע נתכנסנו באמת. אבל אני משדר בכל בוקר ברדיו קול חי, בשבע בבוקר עד שמונה, ובאחד מימי ההולדת שלי, זה היה כבר לפני כמה שנים, אשתי שתחיה נתנה לי מתנה עם הילדים, טקסט ממוסגר, הוא עד היום נמצא באולפן הביתי, ואני ככה קורא אותו, והוא ממש השראה, ואלו דברים שהרבי מלובביץ' כתב על הרדיו. מסתבר שהוא התייחס כמה פעמים לרדיו. אתם יודעים שהרבי מלובביץ', וראינו את זה פה, כאילו כדבר מובן מאליו, שההתוועדויות שלו, כבר משנות ה-60, ה-70 בוודאי, שודרו, הוקלטו, בהתחלה ברדיו, שידרו אותם ברדיו, אחר כך בערוצי, זה שודר גם בווידאו, ובימים ההם, רדיו זה כלי, זה משהו תמם, רדיו בארצות הברית, מה יש שם? מוזיקה, מה שנקרא שירי אגבים, אני יודע, תסקיטים, אני לא יודע מה היה באותם ימים ברדיו, רדיו זה אפילו עוד לא טלוויזיה, אבל אחר כך טלוויזיה, להכניס את הדבר הזה לתוך בית מדרש חסידי, להתוועדות, לרגעים הכי קדושים, והרבי מלובביץ' אמר כן, כי היחס שלו, וזה מה שיש במכתב, אני אגיד את זה במילים שלי, אבל זה מה שאני רואה במכתב באולפן אצלי, בעצם הוא אומר שכל דבר בעולם הזה, אגב זה נאמר עוד לפני הרבי מלובביץ', אבל הוא כותב את זה מאוד יפה, והוא אולי המממש הגדול ביותר של זה, אני אפשר לומר ממש בהיסטוריה היהודית, זאת לא הגזמה, הוא אומר שכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, זה לטוב, לא רק לטוב, זה לקודש, כלומר, למה נברא הרדיו? לדברי תורה, להתוועדות חסידית. למה נבראה הטלוויזיה? לשיעור של פרשת שבוע של סיוון בכל יום שישי, ב-11, אני רואה את זה באינטרנט, ב-11 בערוץ 12, פה אפשר למחוא כפיים, זה ביתר גמור. וכן הלאה, זאת אומרת, הכלים האלה, זה לא שאנחנו גם משתמשים בהם, שימו לב, בשבילי זה הייתה, כי עד אז חשבתי, בסדר, אפשר לה... נותנים לנו איזה במה, אז אפשר גם להגיד, קצת להגיד איזה דבר תורה, או אפילו לא לדבר לשון הרע, זה מצווה. אבל לא, הכלים האלה נבראו, אומר, בשביל הקדושה, בשביל ישראל. וזה שאנשים אחרים מנצלים את זה לדברים אחרים, אז זאת לא הדרך. אבל המטרה שכל מה שהדברים האלה נבראו, זה לקודש. וזה באמת, לי עשה מהפך, דיברנו על רמת השרון, אז אני זוכר את השבת הראשונה שהגענו לבית הכנסת הזה של חב"ד, זה נקרא בית כנסת עונג שבת. לא יודע אם זה בגלל שרוב האנשים שמגיעים לשם הם בעיקר כאלה שבאים רק בשבת לבית הכנסת, ועושים, מסנים תפילת ערבית של מוצאי שבת, ופתאום מסיטים איזה מין וילון כזה באחורי בית הכנסת, ומה אני רואה? מסך, קראו לזה אז, את זוכרת? פלזמה. מסך פלזמה בבית כנסת, מה זה? צלם ב... זה לא צלם בהיכל, זה צלם בהיכל. מה זה הדבר הזה? פלזמה, היום אנחנו כבר רגילים, כן? קודם כל היום גם יש לוחות בבית הכנסת של הזמנים שהם על פלזמה. אבל מה זה הדבר הזה? ואז הבנתי שיש בכל שבוע סרט על הרבי מלובביץ' שמופק לאותו שבוע. זה נקרא ג'ם. מה ראשי תיבות באנגלית, סיוון, תעזרי לי? Jewish Educational Media. כן. יש מכון בארצות הברית עם המון עורכי וידאו ועורכי תוכן שדוגם לכל שבוע דברים שהרבי מלובביץ' אמר על מעגל השנה, על מעגל החיים, על האקטואליה, ראינו על המלחמה. עוברים אצלו אנשים ומראים מה הוא אמר להם. ופשוט זה היה דבר כל כך מעורר השראה להתחיל את השבוע, בכלל התחלות, איך אתה מתחיל את השבוע, מי דיבר פה על מודה אני? אני חושב שהרב דיבר, עם מה אתה מתחיל את היום? עם מודה אני או עם מקלל אני? איזה בסה עוד יום? אז לפתוח את השבוע עם השראה הזאת של הרבי מלובביץ' היא עצמה גם מלמדת איך להשתמש במדיה, זה היה דבר משנה תודעה. מדהים. אז הנקודה הראשונה, דיברנו עליה, היא באמת היחס לעולם המודרני, אם זה התקשורת, אם זה הטכנולוגיה, יהודי לא משאיר את היהדות שלו בשטטל או במרוקו או בתימן, הוא מביא אותה איתו לכל מקום. רציתי רק להגיד לכם, וזה עוד ככה, לפני שנגע בנקודה השנייה, שזכיתי ממש לפני כמה ימים להגיע לאוהל של הרבי מלובביץ', אני לא אגיד עוד פעם שתצביעו מי היה גם שם, גם לזה צריך לדאוג, אור מנחם שכולם יגיעו, JFK, נמל התעופה, קנדי, שנוחתים בו כל כך הרבה, מי שיודע, יודע כמה דקות משם,
ראוי להתחיל כל מסע בארצות הברית, ובטח מסע כמו המסע שהיה לי לפני כמה ימים, אז שם התחלתי, ואפילו התפללתי, לא אישית על כל אחד ואחת, אבל כן, גם עליכם, כי אמרתי, יש לי כל כך הרבה אירועים לכבוד ג' בתמוז בארץ ובעולם, אז התפללתי על כל מי שיהיה, ושיהיה מוצלח, ושיהיה משמעותי, אז נקווה שבאמת יתקבלו התפילות של כל אחד ואחת, וגם שלי. אז זה באמת ככה הרגע שמשם לפה, וזה מעניין, כי שם, הגעתי לשם בשביל מסע הרצאות בניו יורק, בניו ג'רזי, ובמילווקי, מילווקי שבוויסקונסין, שזה לא, פה באמת לא נשאל מי היה במילווקי. וזה מדהים אותי לראות שאני מגיעה לפה באשדוד, ושאני מגיעה לקצה מילווקי, זה 6,000 מייל מפה, ו-15 שעות טיסה, זה ניו יורק ועוד קונקשן, אבל זה אותו דבר, זה מדהים להיכנס לבית חבד מילווקי, וללאונרדו אשדוד, שהופך הערב לבית חבד אשדוד, ואתה כן מרגיש את אותו חום ואותו דבר באוויר, זה חלק מהנקודה המדהימה, השנייה שבה אנחנו ניגע, נקודת השליחות. אני רוצה להראות לכם כמה תמונות מעניינות של האימפריה הזאת, של הדבר הזה. ושוב, ג' בתמוז, 30 שנה, אבל כשמורשת של אדם ממשיכה וחיה ופורצת עוד יותר מאשר בחייו, זה מראה עד כמה המסרים הם נצחיים ורלוונטיים. אז כנס השליחים, מזהים פה את הרבנים של אשדוד? איפה אתם יושבים בתמונה הקבוצתית האחרונה? עם כובע שחור וזקן. אומרים שכדי לפזר אותם, הצלם אומר, לא הנחתי היום תפילין. ואז 6,000 שלוחים רצים אליו להניח לו תפילין. אגב, זכינו להיות שם באחת השנים, עשיתי כתבה על איך... כמה פעמים? כן, המשטרה סוגרת את הרחוב. וכדי לתפוס את הפריים הזה, וכמובן הם לא מבזבזים זמן, או שלומדים תוך כדי, או שרים איזה ניגון חסידי, ואז תופסים את הפריים הזה. יש לפעמים אפילו מי שמעז, אפרופו, אמרת קודם, לא צריך אומץ, בשביל תמונה כזאת צריך אומץ. זהו, הוא העז. תוך כדי הקאונטדאון, יש את הספירה לאחור שהצלם עושה, של ה-10, 9, אז בערך בין 7 ל-6, ואני היקר עשה את זה, ו... אבל תדעת איזה אנרגיה אתה מרגיש בגב? וואו, זה עוצמה יהודית כזאת. אבל התמונה הבאה היא פחות מפורסמת, בעיניי, היא חשובה לא פחות, אולי אפילו יותר, היא ודאי קצת יותר צבעונית מהשחור לבן. זאת התמונה. כינוס השליחות השנתי. משום מה בתקשורת, ואני הרבה שנים בתקשורת, מנסה לדחוף את זה, אולי זה לא מסתדר עם האג'נדה של הדרת נשים, סיפורה של שפחה, אני לא יודעת למה. זה אירוע שצריך להיות, מה זה, בעמוד הראשי של כל עיתון. יש פה נשים מכל העולם, חוץ ממי שממש ילדה יומיים לפני או תלד יומיים אחרי, אבל משתדלים להגיע, משתדלים, אלפי אלפי שליחות עומדות ביחד ומייצגות עולם יהודי שלם. זה לא אשתו של, זה בפני עצמה. המהפכה התודעתית שהרבי עשה בדור שלנו במעמד האישה, מתוך הלכה ומסורת והקפדה, אבל היכולת של כל אחת להיות מנהיגה ולעשות ולשלב, תמיד זה משפחה, ברוכת ילדים ועשייה חינוכית אישית פנימית, עם עשייה החוצה בשלל מקומות, ושנשים ילמדו וילמדו חסידות ויהיו ברמה גבוהה, אני חושבת שהתמונה הזאת צריכה להיות הרבה יותר מפורסמת, אז הבאנו אותה בג' תמוז לאשדוד לפחות כדי שנכיר, אפשר גם לחפש כל אחד את השליחה שלו. אני רוצה לדבר על אם אי אפשר, אם את מזכירה את הנשים ואת השליחות, אי אפשר בלי להזכיר ולהתחבר באמת לאקטואליה, אישה אחת שהיא לא שליחה, היא לא שליחה בבית חבד, אבל היא שליחה כי היא חבדניקית, וקוראים לה ציפי יודקין. וואו. מכירים את השם הזה, נכון? ציפי יודקין, אמא של ישראל, השם יקום דמו, האמא הגיבורה הזאת, ואני מזכיר את זה, א', כי ראוי להזכיר, אבל ב', כי בעיניי זה כל כך מתחבר ליום הזה, לג' בתמוז, ולרבי מלובביץ', ולרוח הזאת, שדיברנו עליה בעצם מתחילת הערב, של אהבת ישראל, אבל מצד שני, רוח אמיתית, לא מתחנפת, גאה. הרבי מלובביץ' קרא לזה, זה פסוק, אבל הוא דיבר הרבה על גאון יעקב. זאת אומרת, לא להתבייש במי שאתה, לא להתבייש בזהות היהודית שלך. וזה כל כך לא במקרה, סיפור מזעזע, כן? אבל זה שאלפי אלפי, אומרים 15,000 הורים שקולים, ששילמו את המחיר היקר ביותר, ורצו שעל הקבר של הבן שלהם יהיה כתוב, הכיתוב היהודי המסורתי, השם יקום דמו. אבל אמרו להם, לא, לא, זה לא מקובל, ומה הם עשו? אני מבין אותם. אמרו, טוב, אם לא, אז לא, אלה הכללים. ופתאום הגיעה חבדניקית אחת, אישה, לא איש, אישה, ועמדה באמת מול אישה אחת, לא קטנה, אלא גדולה, מול עם שלם, ואמרה, לא, זה לא יהיה. ופתאום כל המערכות, ומערכת הביטחון, וכל מיני גופים מאוד מאוד חזקים,
אמרו, טוב, מולה אנחנו לא יכולים לעמוד, ואני חושב שהחבדניקיות של הרוח, היא אמרה את זה אגב, היא התראינה ואמרה, אני שליחה של כולם, רוח השליחות ניצחה פה, אז אי אפשר בלי להזכיר את ציפי יודקה. החלט, החלט. אגב, זה סיפור עולמי, תדעו לכם. כי כשנופל ישראל יודקין בקרב בעזה, ואז המשפחה מנהלת כזה מאבק, אז אמרתי, במילווקי ובניו ג'רזי, שאלו אותי על זה. אנשים מרימים יד בבית חב"ד, בקצה ויסקונסין מילווקי, מרימים יד ואומרים לי, מה זה הסיפור של המצבה? למה לא נותנים לחייל הזה? אז שוב, אמא אחת מכפר חב"ד, העולם היהודי כולו, אנשים לא באו לבית כנסת לשמוע הרצאה, לא אנשים כאילו חסידים שכל היום עוקבים בדיוק מה קורה בכפר חב"ד. אבל זה נוגע בלבבות יהודים מאוד רחוקים, זה מעורר אותם. לך תדע איזה השפעות יש לסיפור הזה, זה באמת מדהים. דיברת קודם על כך שגם הילדים הם לא הילדים של השליח, הם שליחים בפני עצמם. הנה עוד תמונה בעיניי מקסימה שמעידה על חינוך של הדור הבא, תמונה שמצטלמת כל שנה אחרי הכינוס של המבוגרים. שימו לב, התמונה של ילדי השליחים מכל רחבי העולם, ואני בטוחה שפה באשדוד מכירים אותם, הבן של השליח הזה והבן של השליח הזה, גיל שהם עצמם עוד לא מניחים תפילין, הם יוצאים להניח תפילין לאחרים, וזה ילדים לפעמים במקומות הרחוקים ביותר, במקומות הנידחים ביותר. אני רוצה לספר סיפור, הבאנו לפה הערב ספר שיצא לאור, היא ממש בחגים, ממש בשמחת תורה, החמאס הרי ישלם מחיר על כל מה שהוא עשה לנו, והזכרנו פה דברים שהוא עשה לנו בערב הזה, חמורים מאוד, אבל עד הרי, הם ישלמו על עד הדבר האחרון. אחד הדברים הקטנים שהם עשו, זה פשוט להפריע לי בהשקה של ספר חדש. היה צריך לצאת בחגים בתשרי, ולא בדיוק הייתה אווירה של להשיק ספרים, גם על זה סינואר ישלם. אבל הספר הזה, שהוא אגב על החסידות, לגדול שלוש, יצא, ואני רוצה לספר סיפור אחד מתוכו, אפרופו ילדים, אבל גם הילדים שלנו. בסוף רובנו פה, רוב הקהל, הסתכלתי, גם אנחנו, לא מגדלים מנחם מנדל, שליח של חב"ד, אבל כן רוצים לגדל ילדים, לתורה, למידות טובות, לדרך ארץ. אז אני מתוך הספר לגדול, אפרופו ילדים. אז הספר מחכה לכם בסוף הערב על הדוכנים בחוץ, בדיוק מולי שמה מאחורה, בסוף הערב אפשר לרכוש את הספר, ומי שתמכור אותו היום היא הבת שלנו יהודית שנמצאת פה בקהל, היא כאן איתנו, והיא אחראית על המבצע, אפרופו מבצעים, מבצועים, אז היא כאן איתנו, אפרופו ילדים, אבל הסיפור הכי יפה מלגדול, קחו אותו עכשיו במתנה, בעיניי, הוא קשור לחינוך ילדים בדור הזה, בדור מאתגר, וגם קשור למלחמה שאנחנו בא, לתקופה קשה, אבא במילואים, משפחות מפונים, פגשנו פה בחוץ, כל, משפחות שעוד ככה, תשמעו את הסיפור הבא, זה קרה, שימו לב, בסין, בזמן הקורונה, בעיר צ'קוונדו, שליח יקר, קוראים לו דובי הוני, גו ואשתו, נמצאים בקצה סין, זה עיר אפילו לא עיר גדולה, אפילו לא עיר בירה, נמצאים בקצה סין, מגדלים שם את ילדיהם, ביניהם שתי ילדות, חנה ומושקי, בת 9 ובת 7. באותה תקופה, שיא הקורונה, עשו כינוס לילדים, אבל בזום, יש גם תמונת ילדות, ואחרי הכינוס של השליחות, גם מצלמים כל שנה, זה בתאריכים נפרדים, מצלמים תמונת ילדות. אבל אחרי, אחרי זה יש כלבים של חבד בזום של הילדות, פתח את הזום, שוב, תדמיינו את המעמד, זום מניו יורק, יושב המנחה, קוראים לו הרב בנימין וילהלם, מחזיקו, סליחיים לחיים כמובן, הוא מניו יורק, מתוועד, אלפים של ילדים מחוברים, טק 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 טק, בזום, במלא נקודות מכל העולם, המטרה היא להצדיע להם, לילדים ולילדות של השליחים. והוא מתחיל, שלום לכם מניו יורק, ובמטבח, בעיר בסין, האבא דובי הוניג במטבח, שתי הילדות בסלון, מול המסך, ואומר המנחה, אנחנו נפתח את ההתוועדות שלנו, את הכינוס, באמצע הקורונה. אנחנו רוצים להצדיע לילדים שקשה להם, לילדים שהשליחות שלהם מאתגרת, ובפרט בימים של המגפה העולמית, אבל כל השנה. נעמוד ונמחא להם כפיים. דובי לא שמע את כל זה, הוא היה במטבח, הוא פתאום שומע שהילדות שלו בסלון עומדות ומוחות כפיים מול המחשב. הוא רץ רגע למחשב, הוא רואה את חני ומוסי, בת 9 בת 7, עומדות מול המחשב ומוחות כפיים. הוא שואל אותם, למי אתם מוחות כפיים? ואומרות לו, אבא, אתה לא מאמין. אומר פה המנחה שיש ילדים שקשה להם בשליחות, שיש להם אתגרים, שהם מתמודדים כל מיני מכשולים, כל הכבוד להם, איזה צדיקים, איזה מסירות נפש, אז מוחאים להם כפיים לילדים האלה. הוא מסתכל רגע ואומר, רגע, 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 למי כל העולם אמור למחוא כפיים באמצע הקורונה, באמצע סין? לילדות שלו. הילדות שלו מתחילת המגפה לא יצאו, אסור להיכנס, אסור לצאת, מדיניות של בידודים, אין אוכל טרי,
אין בשר, מי יודע איך יהיו מצות בפסח, אין כלום, חלב טרי, אין להם חברות, עוד מלפני הקורונה בעיר הזאת, יש להם רק אחת את השנייה, אין ילדים יהודים, זה אנשי עסקים שבאים, העתיד שלהם בבית חבד הזה, הוא הדבר הזה, ובגדים, לא פיצה ולא גלידה, זה מה שיש, אבל הן לא מבינות אפילו, שמצדיעים להן, שאין להם מסכנות במרכאות, למה? שאלתי את הרב דוב יונג, הוא ישראלי, עשיתי איתו ראיון שלם על הסיפור הזה, הכנסתי אותו כאמור כאחד הסיפורים בספר לגדול, אבל מה הנקודה? מה הילדות? מה הסוד? למה אצלי בבית הילדה יכולה להגיד אם משעמם לי 10 פעמים ביום? משעמם לי, משעמם לי, משעמם לי, עד אמצע ירושלים, עד בישראל, לא כיף לי, אין לי פה, אין לי שם, משעמם לי. למה הילדות האלה לא מבינות שהן מסכנות? כי הן לא מסכנות, כי זאת זכות, כי זאת שליחות, זה לא חובה והן לא, הן לא אומללות, הן עושות את הנכון. כשעושים את הדבר הנכון, שמחים בו. בהקשר אחר אפשר להגיד את זה לילדים שאבא במילואים, לילדים שמתמודדים, לילדים שמפונים, כל מיני סוגי התמודדויות. התחושה הכי טובה, יותר מכל המתנות שיזרקו, וכל מה שירעיפו, ירעיפו עוד מתנות ועוד לפטופים ועוד המבורגרים, ויעשו להם גם ברביקיו, ויפוצצו אותם בפנקקים. הילדות האלה בעומק, מחוברות לזה שזה שמח. כל אחד מאיתנו כהורה, אנחנו משפחה שמחה, אנחנו בשליחות, אנחנו משמעותיים, טוב לנו, לא משנה מה אבא ואמא עושים, מה, איפה הילד, איפה גרים, אם אפשר בקצה סין, אפשר גם בירושלים, אפשר גם באשדוד, אז זו הצדעה לילדי השליחים. נמשיך. וואו, טוב, הפסקה מוזיקלית קצרה, נוביל אליה, ונמשיך, יש עוד הרבה סיפורים ותוכן. טוב, עכשיו זה באמת החלק העיקרי של הערב, וגם את זה למדתי מחבד, כי אני אוהב מוזיקה, בעצם מי לא אוהב מוזיקה, אבל אני אוהב מוזיקה חסידית, כבר מילדות, מבית אבא, ואני משדר הרבה ברדיו שירים, ובסדר, שירים צריך שיהיה גם תבלין, לא רק לדבר כל הזמן, צריך מוזיקה, אבל לא. בחסידות ובפרט בחסידות חב"ד, קודם כל זה היה חידוש של החסידות של הבעל שם טוב, אבל בחב"ד העניין הזה מאוד מפותח, העניין המוזיקלי, זה לא אתנחתה מוזיקלית, כמו שאומרים ברדיו נשמע מספר צלילים, לא, המוזיקה היא הדבר, איך נאמר, זה שפת הדיבור, הכתיבה היא, תעזרי לי, זה אני לא, קולמוס הלב, ויש קולמוס הנפש, נכון? נכון. טוב, אני לא יודע, אבל כשאתה, הנגינה היא עולם שהיא עליון יותר, ושהוא פנימי יותר, והיא חלק מרכזי מהתפילה, מההתוועדות, יהיה לכם בהמשך התוועדות אמיתית, זה יהיה גם הדבר עצמו. לא, אבל אומרים שעולם הניגון הוא גבוה מעולם הדיבור, ועולם הניגון יותר קרוב לעולם התשובה, להיכל התשובה בעולמות שאנחנו לא מבינים בזה. אבל כל המילים שאמרנו, ניגון מרים אותם עוד יותר. הצם, וואה, שאלתי אותו איזה שיר הם מנגנים, צמה, מתחילים ישר בגבוה ביותר, ואתם יודעים שבחב"ד יש ניגונים מכוונים, כלומר זה ניגון שלא סתם מלחין מוזיקאי, אלא הרבים, האדמורים מלחינו, יש גם ניגונים ששרים רק בזמנים מסוימים, אבל אנחנו נשמע עכשיו את הניגון, אולי הניגון המזוהה ביותר עם הרבי מלובביץ', צמה. חבוד, כבר חוזרים. Malachom besori Beyeretzi yoveyo yebni moi Yeah.
זקן בקודש חזיתי חיות וזכה וכבודך כן בקודש חזיתי חיות וזכה וכבודך Come on, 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 come on
ומחשבות יובות דיבורים טובים וואו. אז דיברנו, אגב, אתם רואים פה את ההבדל ביני לבין ידידיה, אני עם דפים, סידרתי נקודות, הכנתי מצגת, אני ילדה טובה הרצליה, אז אני עושה סדר. דיברנו על 3 נקודות, התחלנו ביחס... יהיה מבחן בסוף? ידעתי ש... כי אני זוכר רק 2 מתוך ה... אז בוא נראה אם אתה זוכר. התחלנו בעולם המודרני, בזה שיהדות היא אקטואלית, היא לא היסטורית, והחסידות והרבי לוקחים את העולם הישן לתוך העולם החדש, ואפילו ביתר סט. דיברנו על הרדיו, על כלי התקשורת, על כך שזה בכל מקום. דיברנו על נקודת השליחות, על כך שכל אחד הוא שליח. ראינו תמונות של הרבה הרבה שליחים עם הרבה סיפורים, אבל בסוף זה גם אנחנו. עברנו לנקודת הניגון. אני חושבת שהשירים ששומעים עכשיו, אני אגיד משהו שנגע בי מאוד, כתבה לי מישהי, שאיבדה בשמחת תורה מישהו שהיה מאוד מאוד יקר לה, מאוד קרוב אליה, שאחד הדברים שהיא שמה לב אליו בתקופה הזאת, אפרופו ניגון וכוח הניגון, זה השיר הראשון שהיא שומעת כל בוקר. היא כתבה לנו מכתב לתוכנית שלנו בגלי צהל, היא אמרה לי, אני ממש מקפידה שהשיר הראשון מאז האובדן, השיר הראשון שלי כל בוקר, שהוא יכוון אותי. ראינו פה את הכוח של ניגון, עכשיו תחשבו שניגון שככה מרים, יכול גם ככה, להוריד, לדכא, לדחדך, מי המנגן, יש ביטוי בחסידות, מנגן כשר, מה המילים, מה המסר, זה נכנס עמוק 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 לנשמה. אז כתבתי לאותה בחורה שכתבה לנו על השיר הראשון של הבוקר, שזה ממש ממשיך את הבעל שם טוב, כתוב בצוואת הבעל שם טוב, שיש עניין לשים לב לשלושת הדברים הראשונים של הבוקר, לראשית של הבוקר, מחשבה, דיבור, מעשה. מחר בבוקר כל אחד מוזמן לבדוק את זה אצלו, מה המחשבה הראשונה שאיתה קמים? מה הדיבור הראשון שאיתו קמים, מה אומרים, ומה המעשה הראשון שעושים. יכול להיות נטילת ידיים ומודה אני, ואיזושהי מחשבה טובה, ויחד עם השיר הראשון, המוזיקה, אז בכלל. אנחנו נמשיך. הנקודה הרביעית, ונדמה לי שהיא נורא נחוצה בימינו, שבאמת הפילוג, או הפילוג שמנסים למכור לנו, אני לא בטוחה שהעם כל כך מפולג, אבל יש אינטרס לחשוב שאנחנו מפולגים. ופה ושם בשוליים יש באמת תופעות מכוערות. שדעת שזה מדהים, מבחינה כלכלית, הרבה פעמים יש קמפיינים, נכון? קוקה קולה, ספרינג, לא יודע מה, מכוניות. היום הדבר שמושקע בו הכי הרבה כסף, תקציבית, נראה לי, ככה אני מתרשם כשאני נוסע ורואה שלטים באיילון, זה לפלג אותנו. פשוט מושקעים בזה מיליונים. אבל זה לא יצליח. הנה, זה ערב הפוך, זה ערב שהמטרה שלו הפוכה. ואני חושבת שאם יש נקודה שאפשר לקחת מהרבי בערב הזה, זה הכבוד לכל בריאה, לכל אחד. היחס, אדמור חסידי. חרדי חסידי מברוקלין שמדבר את רוב הדרשות שלו ביידיש, אבל יודע לתת יחס של הערכה ולהפוך כל אחד בתפקידו לרומם אותו. הקשרים של הרבי ראינו קודם עם צהל, עם בחירי צהל, עם ראשי ממשלות, נשיאים אלופים בצבא, מפקדים שבאים ועומדים אצלו בתור כדי לקבל עצה. היחס לחיילים הפשוטים, האהבה שלו כלפי צבא הגנה לישראל, כלפי יושבי ארץ הקודש, כלפי מי שגר כאן, בכל עיר, בכל מקום. אהבה גם ליהודי הכי רחוק, לא משנה באיזה יהוד, מקום הכי נידח. ביחד עם זה הרצה לעולם התורה, איך זה הולך ביחד? מנסים להגיד לנו שזה או, מה פתאום? אצל הרבי זה גם וגם וגם וגם, יהודי בארץ ויהודי בחול. בחור שיושב ולומד תורה ותורתו אומנותו, והחייל הכי קרבי, והכרת הבית, והילד בן השלוש, והפרופסור באוניברסיטה, והקבצן בקצה הרחוב. כל אחד יקבל כבוד, יחס והערכה. ושוב, בימים אלה, זה לא ג' תמוז רגיל, אנחנו בשנה לא פשוטה, פה באשקלון גם מרגישים את זה. בימים אלה אני נזכרתי במפגש המכונן הזה, זכיתי להיות עם קבוצה של חב"ד, שבת עם 200 פצועים, רובם מהמלחמה האחרונה, פצועי גוף ופצועי נפש, והקראתי להם מילה במילה את מה שאני אקריא כאן עכשיו, וניגשו אחר כך ואמרו, וואו, למה לא מפרסמים את זה? אנחנו לא ידענו את כל זה. אז אני נותנת פה, שוב, הכל זה מתנות, מתנות מהרבי מלובביץ'. המפגש הזה הוא מ-1976, אחרי מלחמת יום כיפור, קבוצה של פצועים, של נכים מהמלחמה, מגיעה לארצות הברית, ומתקבלת ב-770 אצל הרבי. והנה התיאור. קבוצת נכי צהל סיימה סיור באמריקה, טיול מטעם צהל, ונכנסה אל חצר האדמור מחבד. בדרך כלל הוא דיבר יידיש, הוא פנה אליהם בעברית צחה,
רובם בכיסאות גלגלים, חלקם על קביים, ואמר להם כך: אנחנו מאמינים שבתוך הגוף יש נשמה, והיא העיקר. הגוף הוא רק הכלי שמחזיק את הנשמה. אם הגוף פגוע ומוגבל, כמו אצלכם, הנשמה מקבלת אקסטרה כוח. יש לה עוצמה כפולה להצליח במשימתה, כיוון שהגוף נפגע. ולכן, אני חושב שלא צריך לקרוא לכם נכי צהל. צריך לקרוא לכם, איך? מכירים? מצויני צהל. אתם לא נכים, אתם מצוינים, אתם לא פגומים. אתם המספר אחת שלנו. ואנחנו היום רואים אנשים קטועי יד, קטועי רגל, אנחנו נצטרך לשנות בישראל את אידיאל היופי שלנו. אתם יפים, אנשים שנתנו מגופם בשבילנו, משמחת תורה והלאה. אנחנו נצטרך להתחיל לראות אותם, ובא כאן הרבי ואומר, אתם לא נכים, אתם המצוינים, החברה שלנו צריכה להסתכל עליכם, לא מלמעלה למטה, אלא מלמטה למעלה. והוא עבר אחד אחד, הוא ירד מהבמה, עבר אחד אחד, חילק את הדולר המפורסם, אבל לכל אחד נתן משפט, לחץ יד ונתן משפט. מספר החייל יוסף קביליו. יוסף קביליו איבד רגל כשהג'יפ שלו עלה על מטען ברמת הגולן במלחמת יום כיפור. הרבי ניגש ואמר לי רק שתי מילים. תודה רבה. Thank you. תודה רבה. אבל אלה בדיוק המילים שהלב שלי היה צריך לשמוע. כי מאז הפציעה ליוותה אותי תחושה מתסכלת. אני נתתי את הנשמה והגוף לעם ישראל. הקרבתי חלק מרגלי, ואנשים או אדישים כלפיי, או מרחמים עליי מאוד. אף אחד לא מעריך את מה שעשיתי. והנה מגיע הרבי מלובביץ', מסתכל לי בעיניים, לוחץ לי את היד ואומר, תודה רבה. הרגשתי באותה שנייה, שנציגו של כל עם ישראל, מבטא כלפיי הערכה והכרת תודה על מה שנתתי. תודה רבה, אנחנו צריכים להגיד היום לכל כך הרבה אנשים, זאת הגישה. לא יסכסכו בינינו, לא יפלגו בינינו, אנחנו גם, אנחנו מעריצים את משפחות החטופים, ומעריצים את מי שלומד, ומעריצים את מי שמשרת, ומעריצים את מי שפונה מפה ומשם, וכל מי שיש לו דעה כזו או אחרת, לב גדול שמכיל אהבת ישראל לכולם, ויש כל כך הרבה מה ללמוד מהגישה הזו. אני רוצה להגיד רק מילה על הלב הגדול. אני הכרתי את הסיפור הזה, כן? לא שמעתי אותו לראשונה, לא הערב, וגם לא במלחמה הזאת. הכרתי, כן, בחב"ד מדברים הרבה על זה ש... זה לא נכי צהל, אלא מצויני צהל. אבל אחרי שמחת תורה רציתי לכתוב על הסיפור הזה, לכתוב בעיתון, וחזרתי אליו. אתם יודעים שיש ברשת דבר שנקרא, בהתחלה חשבתי שצוחקים עליי, חבדפדיה. שזה כמו ויקיפדיה, רק על חבד, אני לא יודע איפה יש יותר ערכים. אין ספור ערכים על תורת חבד, על ניגוני חבד, אפרופו, על דמויות בחבד. מישהו פעם אמר לי, ויקיפדיה זה כמו חבדפדיה, אבל על דברים אחרים. יפה. את יודעת, את מזכירה לי אני קצת אסוציאטיבי, אבל עכשיו כשאתם נמצאים בשביל פה... בשביל זה יש רשימה, בשביל זה יש רשימה. מיד נחזור לנקודה הרביעית. הרביעית. אבל בזמן שאני יושב פה איתכם, אני זוכה להתוועד בהתוועדות אפילו יותר גדולה, שמשודרת עכשיו בערוץ 14, זה הוקלט, זה חי, כן? מה שאתם רואים פה זה מציאות. הוא פה. אבל הייתה לי את הזכות לראיין שם, הוא צולם לפני כמה ימים, אני ממליץ לכם לראות, את הרב יצחק דוד גרוסמן. כן, שהיה מדהים, לא ידעתי שכל השליחות שלו התחילה במלחמת ששת הימים, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא אמר, ראיתי את שחרור הכותל, את ההתעוררות הגדולה אחרי המלחמה, וחשבתי, מה אני יכול לעשות, מה אני יכול לתת מתנה לקדוש ברוך הוא, אחרי הניסים הגדולים, אמרתי לעצמי, אני יוצא עכשיו למקום הכי רחוק, למגדל העמק וכו'. עכשיו, איך קראו לרב גרוסמן? אתם זוכרים את הכינוי שלו? רב הדיסקוטקים. אתם זוכרים שקראו לו ככה רב, כי הוא הגיע לשם, הוא אמר, טוב, הוא הגיע ממאה שערים, הוא ירושלמי, אגב חסיד קרלין בכלל, הרבה הוא התייעץ עם הרבי מלובביץ' ולכן הוא דיבר בתוכנית וסיפר סיפורים מופלאים על ההיכרות איתו, אבל הוא אומר, באתי לשם, אמרתי, טוב, איפה החבר'ה, ניתן להם שיעורי תורה, באתי לתא, אני רב. ואז אמרו לי, הם בדיסקוטקים, טוב, אז הוא הלך והוציא אותם מהדיסקוטקים, זה לא כל אחד יכול. והוא אומר, כשאמרו לו את המילה דיסקוטק, אז הוא אמר, לא ידעתי מה זה, מה זה דיסקוטק, אז הסבירו לי, זה מועדון ריקודים. אז לא אמרתי לו, אבל אני אומר את זה פה. אני כילד, מאיפה אני מכיר את המילה דיסקוטק? מהרב גרוסמן. משפרינתי, מה זה? הרב גרוסמן הוא רב הדיסקוטק. איזה בעל צדיק, תבינו עם מי התחתנתי, איזה ילד תמים וחמוד. אבל ככה הייתה ההיכרות הראשונה, אבל אני רק אגיד... חבדפדיה.
על חבדפדיה והרבי מלובביץ', באמת זה כזה עוצמה וחוזק, ואתם לא נכים ואתם מצוינים, ואפשר לראות את התמונה פה איך הם מחייכים ואיך הרבי עומד זקוף, תראו את החייטה, את המצוין שמחייך. ואז רק במלחמה עכשיו קראתי את הערך בחבדפדיה על מצויני צהל. הרבה אמר, לא יודע אם אתה יודע איך הוא מסתיים הערך. היחס הרע של הרבי הרע, היה חם ואופטימי וכולי וכולי. עם זאת, כאשר הרבי חזר אל חדרו, מזכיריו האישיים ראו עליו את הרושם הקשה והכואב שנותר בו מהפגישה. רק לאחר שבוע, סיפר מזכירו, התאושש הרבי מחוויית המפגש. וואו. שבעיניי זה כל כך מדהים, זה עוצמה, זה כוח, זה לעודד, זה להגיד יהיה בסדר, להגיד אתם מצוינים, אבל זה לא מהשפה ולחוץ. זה לא שאתה רואה אנשים שפצועים בגופם בנפשם, ואתה אומר יאללה יהיה בסדר, מחשבות טובות, דיבורים טובים. לא, זה מגיע מתוך אהבת ישראל, מתוך אכפתיות, ואתה אחרי זה הולך ונושא את הכאב הזה. ורק מי שכואב את הכאב הזה, אפרופו אהבת ישראל ומה שיש לי עוד לעבוד על עצמי, אני לא אגיד לנו, אבל כשאתה שותף בכאב, שאתה נושא בעול עם חברך, אז אתה באמת אוהב אותו, ואז אתה גם רוקד איתו ושמח ומעודד אותו, וזה היה רבי מלובביץ'. שדע שראינו את הרב ג'ייקובסון המפורסם מארצות הברית, הוא כבר נהיה משלנו, גם בעברית וגם באנגלית, הרב ג'ייקובסון ראינו אותו השנה, אז הכותרת של הכתבה לג' בתמוז, הרבי היה צדיק נסתר. זה עמוק. מה זה צדיק נסתר? הכל גלוי, הכל מצולם ומשודר, לא, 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 לא. היה צדיק נסתר, את הפנימיות לא מספיק מכירים. ואנחנו נשארים במחוזות של צבא, מלחמה, תורה. היינו ביחד בניחום האבלים של החייל הקדוש הזה, אליהו אמסלם, השם מקום דמו. אולי גם ישנו את המצבה עכשיו בעקבות יודקין, נראה לי שזה אחת המשפחות שתרצה שזה גם יהיה כתוב. ושם ראינו, קיבלנו שיעור, אבל ראינו גם את התמונה הזו. אתה דיברת שם עם האבא, תספר אתה. כן, הוא בחור שעלה מצרפת, משפחה צרפתייה חמודה כזאת מרעננה. זהו, לא לאשדוד. לא מאשדוד. וגם דרך בית חבד, שליח מקומי, הוא נחשף לחבד ולתורת חבד, ולחוברת הזאת, אמנם בצרפתית, אני מחזיק את הגרסה העברית שלה, שזה דבר מלכות, אתם בטח מכירים. והוא ככה דרך זה למד ולמד יום יום, שמעתי אגב הקלטה קולית שלו, אם היה לנו זמן היינו משמיעים, איך הוא משאיר על השליח שלו הודעה על מישהו שאין לו את החוברת הזאת בצבא ושישלח לו. השליח של סדרות, כל מי שהם יצאו מעזה, הוא היה משגע את השליח של סדרות, הרב פיזם, תביא לנו חוברות, שומעים את זה מבטא צרפתית. הוא אומר את זה בכזאת מתיקות, יש פה מישהו, אולי הרב יכול לעזור לו, יש פה חייל שאין לו, חסר לו לפקל, חסר לו את החוברת של הלימוד היומי הזה. אגב, במחוזות אחרים לגמרי, גם אחד הנופלים המפורסמים ואחד הראשונים במערכה, יוסי הרשקוביץ, מנהל בית הספר מירושלים, גם מבוגר יחסית, בגיל מבוגר עשה 40 ומשהו, משפחה גדולה עשה מילואים ונפל, והבקשה האחרונה שלו מהוריו, והם שלחו לו את זה, הוא לא הספיק לקבל את זה, היינו שם גם בשבעה בירושלים, תשלחו לי את החוברת של דבר מלכות, הוא למד מתוך זה גם דבר דף יומי. זה מאוד נוח שיש חוברת עם כל מה שאתה צריך. פקל רוחני. לשבוע, ואתם יודעים, פעם היו, איך זה, תשלחו לי לזה, זה לא גופיות, אלא דבר מלכות, וזה מה שהלוחמי, שחלק מהלוחמים מבקשים, במקרה של אליהו אמסלם, התפרסמה תמונה, יש לנו אותה פה? הנה, פה, מאחוריך. זה הדבר מלכות, לא ראיתי את הפנים המתוקות, אבל בעצם מה שרואים זה את שער הדבר מלכות בצרפתית, ומה אנחנו רואים בצד ימין למעלה? ממש את הכדור שפגע בו, ממש את הכדור בחוברת של הדבר מלכות. זה אלה, אנחנו חיים בדור של באמת, של סיפורים הירואיים, של גבורה, של מסירות נפש יהודית, ושל ממש עד הרגע האחרון להיות מחוברים לזה, ואותי זה מאוד חיזק בדבר מלכות שלי. אפשר לחיות בעזרת השם, קוראים לזה בחבד, לחיות עם הזמן. יש פה פרשת שבוע, יש פה אמירה יומית, לוח היום יום, כל פעם אמירה יומית של הרבי מלובביץ' או של אדמו"רי חבד, יש פה דף יומי, יש פה שיחות. אני מתלבדת אם לספר איך אני קשורה לחוברת הזאת או לא. טוב, זה פורום אינטימי, נכון? אפשר, רק פה אני אספר. הייתי לפני כמה שנים כתבת לי עיני משפט של חדשות 12, ושם סיקרתי שני משפטים במקביל. זה נחשב כאילו פסגה לכתב, מדינת ישראל נגד אהוד אולמרט,
מדינת ישראל נגד משה קצב. אני לא ארחיב יותר מדי, גם הבת שלנו פה, אבל זה באמת תקופה הייתה שאני קמה בבוקר לסקר או את המשפט הזה או את המשפט הזה. שניהם לצערי הסתיימו גם בכלא, במאסר בפועל של אנשים מאוד חשובים, מנהיגים, מפורסמים שאתה מכיר, ולא נעים. ואני הרגשתי שאני ממש, אני זוכרת אז, גם בתור אמא וגם בתור רעיה, הייתי בן אדם עצבני, אתה יוצא בבוקר ואתה פשוט מסקר את, את הניצחונות של היצר הרע, מה זה עשה ומה זה עשה, ועורכי דין וסנגורים וקטגורים ותתתה ועסקת טיעון ותביעה וערעור וקלון. ואני ממש זוכרת באותה תקופה, שאמרתי לעצמי אני חייבת להוסיף משהו ליום יום, לא יכול להיות שאני אלך לבית משפט ממש כל הזמן, ויהיה רק בתוך זה, כל המוחין, כולי בתוך זה. והוספתי אז ליום יום שלי את הלימוד הזה, של זה נקרא, כמו שרואים פה אצל אליהו, זה גם מה שהוא הקפיד עליו, זה לימוד יומי ראשי תיבות שנקרא חיטת או חיטס, חומש, תהילים וטניה. כל יום קטן קטן מהחומש, קטן מהתהילים, קטן מהטניה, גיליתי שני דברים מדהימים, שני סקופים מטורפים יותר מכל משפט, אולמרט וקצב, שזה פריים טיים, זה נחשבתי אז כתבת מאוד בחירה, פותחת המהדורות, כל המדינה התעסקה עם זה. גיליתי שני דברים מדהימים, ואני ממליצה, כאן שוב אמרנו, זה ערב של מתנות, לימוד יומי, מי שיכניס לעצמו לימוד יומי בתקופה כל כך משוגעת, הכל זה השכות ובלבולים ופושים ואקשן, לימוד יומי זה עוגן. אז מה גיליתי? שאם אני לומדת כל יום קצת מהחומש, מה קורה פעם בשנה? כל יום אני, את החלק היומי של הפרשה עם רש"י שאני קוראת, פעם בשנה מה קורה? אני מסיימת את כל התורה. זה לא אני. אם אני כל יום קוראת כמה פרקים של תהילים, מה קורה פעם בחודש? אני מסיים את ספר תהילים. מה אני, יש לזקנות הצדיקות בכותל, בנות 200, אומרות תהילים. אני מסיים את תהילים. אני אמא לחמישה, אני בטלוויזיה, מה? אני פעם בחודש מסיים את תהילים. ואם כל יום לומדים פסקה קטנה בתניה, גם אם לא מבינים, הנשמה מבינה, עוברים מהר, מבינים שיש דברים גבוהים בעולם הזה, טטטטט, עוברים. מה קורה פעם בשנה? אני עברתי על כל התניה. עכשיו תקשיבו, זה לא אני, זה הלימוד היומי. כלומר, אם יש קביעות יומיומית, זה הדרך היחידה שאני מכירה להגיע להישגים כאלה. אז זה הדבר הראשון שגיליתי. אבל הדבר השני הוא אפילו יותר משמעותי. המשכתי, הייתי כתבת משפט, שני המשפטים האלה הסתיימו כמו שהסתיימו, ואני ערב ערב, שלום יונית, שלום דני, שלום רפי, שלום רזי, שלום זה, כל היום, שלום עודד, כל היום משדרת. אבל כשאני מגיעה לבית משפט, הדבר הראשון שאני פוגשת, זה לא את ראש הממשלה, ולא את נשיא בית המשפט. את מי אני פוגשת קודם? קודם כבר פגשתי הבוקר, עם פרשת שבוע, אם למדתי את חוקת, אז כבר פגשתי את משה רבנו, את אהרון הכהן, ואת מרים הנביאה, כבר פגשתי, אמרתי תהילים, את דוד המלך, ואם אמרתי גם את התניה היומי, כבר פגשתי את בעל התניה, אדמור הזקן. עכשיו אני בא לפגוש את אולמרט, אין בעיה, אבל אני כבר פגשתי אנשים אחרים, אני כבר מגיעה ממקום אחר באותו יום, אפילו עם 5 דקות. אז אנחנו אומרים את הדברים לא רק לעילוי נשמת אליהו אמסלם וכל הגיבורים, אלא גם לעילוי נשמותינו פה בעולם הזה. התקנות האלה, הקביעויות, הלימודים הקבועים שהיו כך חשובים גם לרבי, אבל הרעיון הזה של, של קביעות, זה אחד הדברים הגדולים שאפשר. ואני אדגים ממש בדקה וחצי או 2 דקות, מה שלמדתי היום בחוברת הזאת בדבר מלכות, דברים שאומר הרבי מלובביץ' בא על ההילולה, אז בכלל להגיד ביום דברים ממש כלשונו, להשתמש בלשון שלו, למרות שזה תרגום מיידיש, אבל הוא אומר על פרשת חוקה, תראו איזה רעיון כל כך מחזק, לי ממש נתן כוח לכל היום. מסופר בפרשה שמרים הולכת לעולמה, ואז לעם ישראל אין מה? מים, אין לה מה לשתות. למה? מכאן אומר רש"י שכל 40 שנה היה להם מבר בזכות מרים. ושימו לב מה אומר הרבי מלובביץ', יש כאלו שנופלים ברוחם, שלמרות יקיעתם, הם בנוגע לעצמם, אדם תורח על עצמו, כל אחד והאתגרים שלו, והן בנוגע לזולתם, זולתם זה יכול להיות הילדים, זה יכול להיות מקומות העבודה, כל אחד והאתגרים שלו, לא רואים מיד את הפירות, אתה עובד ועובד ועובד ולא רואה הצלחה. וגם על זה ישנו לימוד מפרשת השבוע, שלמרות שבמשך 40 שנה לא ידעו ישראל, לא ידעתי, עם ישראל לא ידעו את זה, שבזכות מי הייתה להם הבאר שממנה שתו במדבר, הנה סוף כל סוף נודע להם הדבר, אם כי אחרי משך זמן רב. רגע, אז מה, רק עוד 40 שנה יהיה שכר לפעולתנו? אומר הרבי מלובביץ', על אחת כמה וכמה בימינו, שהמאורעות מתרחשים במהירות גדולה הרבה יותר. זה בכלל משפט מעודד, עזבו, בואו נוציא אותו בכלל מההקשר. אנחנו כל כך רואים את זה. הכל רץ. הכל רץ.
קורונה, מלחמה, כל העולם רועד, נפילת מסך הברזל, מלחמת ששת הימים, כל ההיסטוריה משתנה מול העיני, הקצב הולך וגובר, נכון? זה כמו משחק שמחשב שזה נהיה מהר. אתה זוכר מה הבת שלנו שאלה אותנו פעם? אם הפעם היה משעמם, כל דקה קורה משהו, כל אקשן. אז העולם מתהפך, אז הוא אומר, על אחת כמה וכמה, בימינו שהמאורעות מתרחשים, במהירות גדולה הרבה יותר, ברור הדבר שאם רק מתעסקים מתוך רגש, מסירה ונתינה עד למסירת נפש בסוגריים באופן חיובי, מסירת נפש באופן חיובי, כן, זה לא במובן הפשוט, מצליח הקדוש ברוך הוא ורואים פירות טובים במהירות גדולה יותר, או תכף ומיד ובכל אופן תוך משך זמן קצר. זה לא הימים של מרים, זה לא 40 שנה, מי שמתמסר למשהו יראה בעזרת השם פירות במהרה, זה מה שאומר הרבי מלובביץ'. אמן, אמן, וזה מוביל לנקודה החמישית והאחרונה, כל מה שאמרת. ראינו בסרט בהתחלה, הגאולה, רק צריך עוד מעשה קטן ועוד מעשה קטן וזה מגיע. והאופטימיות הבלתי נדלית והאמונה והחזון והתפיסת עולם החיובית, זה אולי הדבר המרכזי אני חושבת, התחשוב טוב יהיה טוב. והתפיסת עולם שאומרת, אפילו החיוך, לפני כל המילים, לפני שזאת פילוסופיה, זה החיוך, זה העיניים, זה באמת, איפה שאתה רואה חבדניק, אתה רואה אמונה, וזה ערב שבו כולנו רוצים להתמלא באמונה, ואני חושבת שזה קריטי במלחמה. אחד הדברים המרכזיים, הרבי אמר ששדה הקרב הוא פה, בראש שלנו, בלב שלנו, אם עם ישראל ידע מי הוא ומה הוא, ידע מה הזכות שלו על ארץ ישראל, ידע שהיא שלנו, שהיא ארץ הקודש, ידע שזה קרב של אור מול חושך, ויהיה לו ביטחון עצמי, זה עצמו נותן כוח לכל החזיתות, זה עצמו מחליש את האויבים, וכשמבטרים ומדברים חלש, זה גם מחליש אותנו. אני רוצה להראות שיר שכתבה חברה שלי בהקשר הזה בדיוק, על המלחמה, קוראים לה טלי ורסנו אייסמן, והיא נותנת פה, אני חושבת, במילים שלה ובמילים הישראליות שלנו, את המתכון לאופטימיות בתקופה הזאת. והיא אומרת ככה, כשאני טובעת, כן, בואו, אנחנו במצוקה, לא מכחישים את זה, בטח לא בערב הזה, שהתחיל פה עם משפחות של קדושים. כשאני טובעת, אין לי צורך שתתארו לי את המים, לא את צבעם, לא את עומקם, הרי אני חשה אותם עד צווארי. יש לי רק בקשה, אל תחדלו לרגע מלתאר לי איך נראית היבשה. חברים, חברות, ארבע שורות ראשונות פה, זה להביס את עצמנו בעוד תבהלה ובעוד תרעלה ובעוד סיטואציות של מה יהיה וחששות ופחדים. ואתם יודעים איך אומרים, יש משפט שאומרים שבחדשות בשמונה בערב אומרים לנו ערב טוב, ואז שעה שלמה מוכיחים לנו למה זה לא נכון. ערב טוב, רע, רע, רע. אני רואה שכולם מצלמים את השיר הזה, אוקיי, אז המסר הוא לא להיות בארבע השורות הראשונות, אלא בארבע השורות האחרונות. איך נראית היבשה? תבדקו, הרי אם היינו באים לפה הערב עם סיגריות, ידידיה ואני היינו מעשנים פה, הייתי אומרים, זה מזהים לנו את הריאות, מה זה אסור, זה... אז חברים, מעשנים לכם לתוך התודעה, מעשנים לכם, מאפרים לכם לתוך הלב, להפסיק עם תסריטי התביעה, איך נראית היבשה, או בלשון הרבי, איך נראית הגאולה. תחשוב טוב, יהיה טוב, זה לא איזה המלצה נחמדה, זאת מציאות. אופטימיות, אמונה, חזון, הרצון כל הזמן להתקדם, זה מסר מרכזי מאוד שלו. יש משפט, אתה לא מרשה לי אבל להגיד אותו, אתה זוכר? משפט... יש הרבה משפטים כאלה, בואי נראה איזה מהם. יש משפט וורקוהוליסטי, שאתה אומר משפט של הרבי, שאתה אומר שהוא לא מיועד אליי. אני אגיד? אוקיי. משפט בעיניי משמעותי מאוד שהרבי אמר, שפעם שאלו אותו מה שלומך או משהו כזה, אז הוא אמר, אני תמיד שמח, ואני אף פעם לא מרוצה. חשבו שנייה לעומק על הדבר הזה. אני תמיד, למה אתה נגד? מה הבעיה במשפט הזה? כי כל אחד, לפעמים צריך לדעת, כל אחד צריך לדעת במה הוא מתחזק. את צריכה להתחזק בלהיות מרוצה. יותר בניגון חסידי, לשמוע ניגונים חסידיים. תחשוב טוב, יהיה טוב. כל אחד והחיזוק שלו. ואלי דוין זה משפט לאורקוהוליסטים, אבל אני באמת חושבת שהוא משמעותי מאוד. אני תמיד שמח. לרבי לא היו ילדים משלו, הרבה חסידים, הרבה תלמידים, הרבה שליחים, ילדים ביולוגיים, מגיע מאירופה, משטר הנאצי, הקומוניסטי, לא עובר הרבה, שומע את הצרות של כולם, אני תמיד שמח. כלומר, לא משנה מה המציאות האובייקטיבית, אני פוזיטיב, אני תמיד שמח. אבל אני לא נח על זרי הדפנה, אני מבסוט, יופי, מצוין. אני אף פעם לא מרוצה, וזאת מורכבות. אדם שמח צריך מרוצה. אדם לא מרוצה, אז הוא לא שמח. נדמה לי שזאת תפיסת העולם, זה המנוע שיוביל את כולנו קדימה, בעזרת השם, לגאולה. גאולה זה כבר הסוף. אני רק רוצה להגיד עוד דבר קטן אחד, ממש סיפור קטן שאני חייב להגיד, אנחנו מספרים אותו הרבה בהופעות בבתי חב"ד אפילו בעולם,
אבל פה אני מספר אותו אחרת. זה ממש קצר, זה נשמע התחלה של... זה לא סיפור, זה תיאור, זה אנקדוטה. קודם כל אמרתי יפה עם הערב טוב והרע רע רע, אהבתי גם את התבלה. אפשר להוסיף לזה עוד דבר, לפעמים כותבים לכם על המסך, במהדורת החדשות, ביחד ננצח, וכל המהדורה מוכיחים לכם איך אנחנו לא ביחד ואיך לא לנצח. לבד נפסיד. לבד נפסיד, כן. אז בעזרת השם ביחד ננצח ושיהיה ערב טוב. אבל פעם, באמת מדברים על הרבי וסיפורים כל כך גדולים ואירואיים. בסופו של דבר, זה השליחים, השליחים הקטנים שהם כל כך גדולים, וגם בתוך השליחים עצמם, יש לפעמים משהו מטעה, אנחנו אנשי תקשורת, אז איפה אתה קורא על בית חבד? נגיד בעיתון, אתה קורא בבית חבד, באשדוד, נחנך בית חבד או מרכז חדש, וראש העיר השתתף, והשר הזה והזה, נכון? יש ידיעות כאלה, שזה אנשים מכובדים שמגיעים, אבל בסופו של דבר, זה לשים לב לכל פרט, לכל מי שמגיע, לכל מי שנכנס לבית חבד, מי האדם החשוב, ועד האדם הלא כל כך חשוב, אבל הוא גם חשוב. ופעם אחת היינו במקרה הזדמנו, לא היינו חלק מהדבר הזה, אבל היינו במלון כינר, ליד טבריה, והיה שם איזה אירוע של חבד, והשתתף שם איזה שליח, שככה מאוד, מדבר מאוד יפה, וקריזמטי, ובאמת נעם ודרש, בחדר האוכל, וככה היה במרכז האירוע, ואז נגמרה הסעודה, ואתם יודעים, לפעמים בבתי מלון, אז המלצרים אחרי הארוחה יושבים לאכול. מכירים את זה? יושבים, יש שולחן של מלצרים אחרי שהם כבר גמרו לפנות וכולם הלכו בכינר, זה עבודה עברית, כן? זה מלצרים, זה היה בשבת, כולם מקצרים, מהיישובים האלה. והם ישבו ואכלו ביחד המלצרים. ואז אותו שליח שככה דיבר כל כך יפה ודרש, אמר, ניגש לשולחן של המלצרים, התיישב איתם ואמר, טוב, עכשיו אני מתוועד איתכם. עכשיו אני איתכם, כן, זה לא רק מי שנמצא בשבת, האורחים החשובים יותר פחות, אלא גם המלצר, זה שפינת האוכל, וזה לא רק להגיד לו תודה, כשאני אומר תודה למלצר, אני מרגיש וואו, איזה אציל נפש אני, לא, זה להתוועד עם המלצר, גם הוא חלק מהעניין, גם הוא חלק מהשליחות, אז את זה אנחנו מספרים בהרבה בתי חבד, אבל אני יכול להגיד לכם פה מי השליח, אתם יודעים מי? הרב עמר. אז תודה רבה, שתתוועד איתנו בהמשך, גם עם המלצרים, ותודה על הזכות להופיע פה בתאריך הזה, ממש בתאריך הזה, בג' בתמוז, ושנזכה בקרוב ממש עכשיו לגאולה האמיתית והשלמה. תודה רבה. תודה ידידיה. נסכם רגע. לכל מי שרוצה את התכנים שלי באופן קבוע, מחר נראה לי שאני אכתוב עליכם, אז התכנים שלי באופן קבוע אפשר לקבל פה. זה גם לימוד יומי, אגב. זה לימוד יומי. כל יום לקבל הוואטסאפ. יש פה הרבה מנויות ששמחתי כבר להכיר. ספר לגדול למעוניינים, תפילת ערבית. אם יש פה עוד 9 יהודים, 9 מלצרים. בג' תמוז, להשלים ערבית ליהודי. גם זו מצווה, והתוכן פה על הבמה ממשיך, ואחר כך עוברים להתוועדות, הבנתי. זה רק מוסיפים בקודש. תודה גדולה, בשורות טובות, אשדוד. עוד מכאן לכל העולם, תודה על ג' תמוז, כל כך משמעותי לנו, מקווים שגם לכם, ממשיכים בכבוד, תודה גדולה. עם ישראל, עם הנצח! אוי, עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. לא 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 לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר, והעיקר, לא לפחד כלל. הושיע את עמך וברך את נחלתך. Oh, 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 oh
Ooh,
שובה השם עד מתי ואינחם על עבדיך סבנו בבוקר חסדך ונרננה ונשמחה בכל ימינו ונרננה ונשמחה בואי ונשמחה בכל ימינו ונרננה בואי ונשמחה בואי ונשמחה בכל ימינו יעל עבדך פעליך ועד אחר ביניהם ואינם השם אלוקנו עלינו יעל עבדך פעליך ועד אחר ביניהם ואינם השם אלוקנו עלינו ומעשה ידינו כהן עלינו מעשה ידינו כוננו ומעשה ידינו כהן עלינו מעשה ידינו